אז בוא נתחיל. אז מה קרה? מה שקרה זה שהיינו בקרב מול דרקון נחמד בשם, איך קוראים לו, של זאת הזה. שאלה טובה. בשם איך קוראים לו של הזה. ולאחר, אומברקס קבר, אומברקס משהו הקר. כזה. זה מספיק קרוב. ולאחר שנלחמנו בו, ושהוא החליט לרדוף אחרי אברוס, ואז לברוח משיר, ולברוח מאברוס ומשיר ביחד, כשהם כל הזמן הזיזו עליו אזורים של קרינה, שדסין סוף סוף רצה לכיוון המקום הנכון, ורגנר מנסה עם החרב של הבעלים עבר שלו, לגרום לו לחזור למוטב. הכנענו אותו על ידי כך שדסטי אומרת לנו, הדבר הנכון זה להרוג אותו, וירינו לו בגב. ודסטי פשוט קיבלה, דיברה טיפה עם האלה של המיסטרה רק מלמעלה למטה, וקיבלה איזה מין חרב יפה ונחמדה אחרי שהיא לקחה ממזבח, אחרי שהיא הביאה לפסל סכין. ויש שם מלא אוצר שרצינו לגנוב. כן, וברגע שהרגתם את הדרקון, אז כל החוויית שדופל פה התנדפה, הכל חזר למה שכנראה היו הצבעים המקוריים שלו. ובאמת הדבר האחרון שראינו זה דסטיני לוקחת את החרב החדשה, וסוג של נכנסת לחיזיון, שבו היא עומדת באיזשהו מרחב אינסופי של מים שחורים. ופחות או יותר בגובה העיניים שלה, רק עומדת הפוך על, על תקרת עננים, הדמות שראינו פה בכל כך הרבה פסלים. ושם סיימנו. וכשאנחנו חוזרים, אז רואים שהיא התיישבה, אבל היא עדיין שומרת על אותו גובה עיניים מול דסטיני. היא איכשהו גרמה לשמיים שם להתקרב יותר. איך אנחנו רואים את דסטיני? זאת אומרת, במצב סוג של נינוח, אבל איבדנו את שחר. איבדנו את שחר, עוד ישוב. איך דסטיני נראית כשהיא במצב נוח, אבל עדיין מול כנראה איזושהי אלוהות? אוקיי. ברגע שהיא מבינה את הסיטואציה ומול מי עומדת, אז היא קורעת ברך ומסתכלת למטה, כי סוג של הבעת כבוד כזה שאני לא אסתכל לאל בעיניים. והיא אומרת, מה רצונך? את לא צריכה לקרוא, זה רק שנינו פה. ושוב, זה נראה כאילו היא לא זזה, אבל היא עדיין מתקרבת ככה שהיא יכולה להסתכל לך בגובה העיניים. רק שנינו, פנים אל פנים. פנים אל פנים, אני עדיין לא ברמה של מישהי כמוך. ובכן, את ביקשת עזרה. ואת נענית ועזרת, ועכשיו אני חייבת לך. אפשר להגיד את זה, אבל כל מה שאני רוצה זה ש תשיגי את מה שאת רוצה. למה שתרצי שאני אחזור לאבירי הכסף? אבירי הכסף לא כל כך מעניינים אותי. מה שמעניין אותי זה הרצון העמוק יותר שלך. הרצון העמוק שלי היה לשרת את מיסטרה, אבל אני לא חושבת שזה משהו שהתכוונת אליו. מיסטרה, אני, שני צדדים של אותו מטבע. למה את באמת מצפה אם וכאשר תחזרי לאבירי הכסף? אני רוצה את המקום שהיה לי שם. כי נפלת מגדולה? משהו כזה. אז את רוצה את המעמד שלך שוב, את הכוח. כן, אפשר לנסח את זה ככה. זה פחות או יותר מה כולנו רוצים. אני פה רק כדי לעזור.
מה את רוצה בתמורה? אולי אני אבקש שתעשי כמה דברים על הדרך. כבר הספקת לעשות אחד. אני לא יודעת אם זה רק נראה לי, אבל את יצרת את הדרקון הזה לצרכים שלך. למה רצית שאני ארוג אותו? אני לא יצרתי אותו. מועדון המעריצים שלי יצרו אותו. הם חשבו שהם עושים משהו לטובתי, וזה אכן תרם, אבל הוא מיצה את השימושיות שלו. ומה שהייתי צריכה שתעשי זה כדי... להגיד, למסד את הקשר בינינו. אוקיי, אני יכולה להבין. ובשביל זה גם נתתי לך את זה. והחרב שכנראה, אולי כבר עדיין מחזיקה ביד, אולי הנחת, פשוט פועמת קצת. אם את קוראת או הנחת אותה, אז היא כנראה במגע במים, ואז היא פשוט כזה, כאילו גל יוצא ממנה. מה החרב הזאת? סמל של מערכת היחסים בינינו. אוקיי. אני אשמור אותה. מה לגבי החרב השנייה? של האור השמש? לא מעניינת אותי. למען האמת, אם אנחנו מדברים על זה עכשיו, אני אשמח אם תוכלי לזרוק אותה לבור עמוק שממנו לא ימצאו אותו, שוב. אחרי שהדבר הזה שרף אותי, אני אעשה את זה בשמחה. אז אני חושבת שמערכת היחסים שלנו יכולה להמשיך באותו מסלול טוב. אוקיי. אם את רוצה לקדם את המטרות שלי, איך את מתכננת לעשות את זה? כוח שלי נמצא בידיים שלך. רק צריכה להחליט להשתמש בו. האם שלי איתי בשלב הזה? מה? האימפ. לא. את רוצה שהוא יהיה? אם הוא שם, הייתי פונה לשאול אותו מה הוא חושב על ההצעה. כשאת חושבת על זה, את, למרות שהיית בטוחה שאת לבד בו איתה, כשאת מסתכלת רגע על הצד, לפה שאת פחות יותר מצפה שהוא יהיה, הוא נמצא שם. בדיוק מנפנף בכנפיים ונוחת, וכשאת שואלת אותו, הוא לא מזיז את הפה, אבל הוא מדבר אלייך, והוא אומר, את הבוס? היא הבוס! אני מציית! אוקיי. נראה שהוא סומך על ההחלטות שלי? אני שמתי אותו שם כדי שיעזור לך, שזה הוא מיועד. אז הכרתם מלפני כן? הוא אחד מהשליחים שלי. והוא עזר לי הרבה? עד עכשיו? והוא שם כדי שיעשה מה שהוא יכול, מה שתבקשי. ואם אני ארצה ליצור איתך קשר, אני פונה אלייך דרכו? לרוב אין לו קשר ישיר אליי, אבל אפשר לפנות אליי כמו שפונים לכל אל. יש לך כהן לידך, אני בטוח בטוחה שהוא יוכל לעזור לך עם הבסיס של התהליך. נראה אם הוא ייתן לי את העזרה. אני לא חושבת שהוא יתלהב כל כך. ואם את כבר כאן, במקום הזה,
אז יש הרבה דרך, פה יש במיוחד, יש לי גישה מיוחדת למקום הזה ספציפית, אז תמיד יכולה לחזור לפה, ושזה יהיה קל יותר. אוקיי. זה כבוד מאוד גדול שפנית אליי להציע לי את עזרה. את פנית לעזרה, אני פשוט הייתי שם. חבל שמיסטרה לא הייתה, אבל יכול להיות שהגישה שלה לאזור הזה מוגבלת? אפשר רק להגיד שהיא לא הייתה זמינה כשהיית צריכה. אבל אני פה. לא הייתי ממהרת לחשוב על הדברים רעים. זה בינך לבינה. אוקיי. ואז היא מחייכת שוב חיוך שנראה קצת רחב מדי ועושה לך סוג של be seeing you. ומבחוץ אנחנו רואים שדסטיני לוקחת את החרב והיא כזה, ויש איזשהו פריז פריים של שנייה והיא ממשיכה את זה, ומבחינת בחוץ עברה שבריר שנייה. וכמו כן, דסטין נראית יותר טוב. מה אתם עושים? מה אמרת שהיא נראית יותר טוב? יותר בריאה. כשהיא מסתובבת, אתם יכולים לראות שאולי הבגדים של השריון שלה חטף את, נראה, עדיין חטף מכות מכל הקרב הזה, משופשף, קצת חרוך, אבל חבורות שהיו לה התאחו, פצעים נסגרו. דסטיני, מה? אני מסתכל על שיר. אולי שיר למדה לעשות סאטל ריפוי, בגלל זה אברוס מסתכל עליה כזה. אברוס. למדת לעשות סאטל ספל לריפוי? לא, אבל הצל שלי אמר לי שבעתיד אני אוכל לבקש ממנו משאלות ואז אני אוכל לעשות את זה. מעניין. אוקיי. יופי, אז מה אנחנו לוקחים ומה לא, אברוס? אתה עם ראיית קסם. אני יושב על הקסם, כן, אני יושב שנייה על זה. רגע, דסטיני. קרה משהו? נראה כאילו ישן. אמרתי לכם שהיא מדברת בקסמים. כן, אני תקשרתי עם שר דרך הפסל. כן. ושר היה זה ש... שר זו אלה, נכון? כן. ושר זו שאומרה לך שצריך להרוג את הדרקון, או שזה החלטת על דעת... רגנר מוזמן לגלגל רליג'ן. שור, אני אגלגל רליג'ן, אבל אני כן אשמח לשמוע גם את ה... נאנדלס. רגנר, זה בסדר, דברים תמיד מתים. ומה שלא מת צריך לגרום לו למות. המומחיות שלך היא לא שר, אבל זה פחות או יותר סוג של מיתולוגיה מבחינת ההיסטוריה של העולם. ושל דיוויניטי, היו כמה אלי קסם, ובאיזשהו שלב שר הייתה אלת הקסם, עד שהחליפו אותה חזרה. היא נחשבת סוג של המטבע, הצד המטבע השני של הקסם, ויש שמאשימים אותה או את הכתות שלה בספל פלייג. What is the spell plague? זה כשהייתה תהפוכה רצינית באלי הקסם, וקסם השתבש לכל אורך הפלנטה. אוקיי, אבל היא עדיין קיימת. מישהו לקח את התפקיד של אלת הקסם לאיזה שעה, או משהו כזה, או... שנייה וחצי.
ושבר את הקסם. כן, הוא שבר את הקסם, כי הוא לקח את התפקיד של אלת הקסם לאיזה שעה. אוקיי, אבל שער הזאת עדיין קיימת, או שכאילו הרגו אותה או היא מתה ואז צריך להחליף אותה? קשה מאוד להיפטר מאלים. אבל אפשרי. תסתכל על וקנה לדוגמה. כן, חתמו אותו, אבל טוב, לא משנה. טוב, בכל מקרה... לא יודע מה אתה מדבר, הוא מופיע בסטרנג'ר טינגס. וקנה לא מופיע בשום מקום. אוקיי. זה חלק, זה הסטרנג'ר ורס, זה חלק אחר במולטיברס. אז היום? הפלייג, המאג'יק פלייג זה בגלל שעברו לארבע, אנחנו לא מדברים על זה. טוב, אז זה סטני. שאלתי אותה שאלה, אתם יכולים לתת לה לענות? מה הייתה השאלה? שאלתי, האם שרי זאת שאמרה לך שצריך להרוג את הדרקון, או שזה משהו שהחלטת על דעת עצמך? זה היה רעיון שלה, ומסתבר שזאת הדרך היחידה שהיה אפשר להביס אותו. לא, זה לא מסתבר שזו הייתה הדרך היחידה להביס אותו. את לא יודעת אם זו הדרך היחידה, כי לא ניסינו... ניסינו את הדרך האחרת, רגנר, היא לא עבדה. רגנר, אתה לא רואה שיש לי פה חור בצוואר משן של דרקון? ניסיתי. יכולנו לנסות יותר, אני חושב ש... הפיתוי לנסות ולפתור את הדרכים בדרך האלימה כי היא יותר פשוטה זה לא אומר שזה הדרך הנכונה או הדרך היחידה. כן, אתם... הפיתוי של להציל את החיים שלנו, נכון. עדיף לנסות להתאבד על המשימה. את... דסטיני, בניסיון שלך להציל את החיים שלך את יכולה מאוד בקלות לאבד את הנשמה שלך. אני אציל את החיים שלי, לא את שלה. את מה? אבל דסטיני יצילה את החיים שלי, לא את של עצמה. קודם כל היא אמרה את של עצמה, אבל גם אם את שלך, הכוונה שלי היא אותה הכוונה. אנחנו צריכים כמובן לשמור על עצמנו, אבל אנחנו צריכים לשמור גם על המוסריות והמורליות שלנו, כי אם נשאר בחיים אבל אנחנו נאבד את זה, במה אנחנו באמת השגנו כאן? אבל רגע, תראה, אנחנו שברנו את הצללים שהיו עליו. ואז הנשמה שלו כנראה הלכה למקום הנכון. Do we know אם הוא הגיע למקום הנכון? קודם כל אנחנו לא יודעים אם הוא הגיע למקום הנכון, וגם אם כן, אולי אנחנו לא נגיע למקום הנכון, כי אנחנו פעלנו בדרך שהיא לא מוסרית. הנקודה שלי היא שיר, ואני מקווה שתביני את זה. אנחנו צריכים לחשוב על מה אנחנו עושים, ו... לנסות לפעול למען ה-greater good, למען הדבר שיכול לשנות את העולם שלנו לטובה, ולא את הדבר שיכול לשנות את החיים שלנו לטובה. אנחנו צריכים לצאת מנקודת הראייה האנוכית של אנחנו, כדי בעצם לתרום לאחרים. כל עוד אנחנו נשארים בנקודה האנוכית הזאת, הדברים שאנחנו עושים, בעצם הגישה הזאת משפיעה עליהם. אני מנסה להעביר את זה בשפה שאתם תבינו, כי אני לא בטוח עד כמה אני מצליח להגיע אליכם. אני מנסה להסביר לכם את זה כמה וכמה פעמים, ובינתיים אני לא חושב שאתם מבינים את העניין. זה שיטה אחת להסתכל על מוסר. דסטיני, אבל זה לא מה שעשינו בדיוק עכשיו. רגנר. מה זאת אומרת? ניסינו את שיטה עדינה, זה לא עבד. דאגנו לכלל, היה פה נכון, אז... נכון. פתרנו את הבעיה, הצלנו חיים של הרבה הרפתקנים שיכלו להגיע לכאן. ויש לנו הרפת שברח לנו שצריך עדיין לתפוס. אנחנו אלה שמגנים על העיר הזאת, בסופו של דבר העיר למעלה. אנחנו השליחים שלה. אבל עדיין הרפת ברח לנו. המוות שלנו יהיה קשה להחליף. הראייה שלכם היא ראייה... מאוד של כרגע ועכשיו, ואתם לא רואים את התמונה הגדולה. ומה אם בעתיד יכול להיות שהדרקון הזה, שהיינו יכולים להציל אותו, היה יכול לעזור נגד משהו אחר, ובגלל שהוא עכשיו מת, חיים רבים עוד יותר אחרים יכולים לאבד. אתם לא יכולים לדעת מה המטרה. זה בסדר שחיים נאבדים, כל עוד הנשמות הולכות למקום הנכון. שיר, את לא... שיר, העולם הבא... הוא לא המטרה שלנו, אוקיי? אנחנו צריכים... העולם... זה שיש את העולם הבא לא אומר ששום דבר חסר משמעות בעולם הזה.
הדברים שאנחנו עושים כאן, הבחירות שאנחנו עושים, המעשים שאנחנו עושים ואיך שאנחנו פועלים, משפיע וחשוב לא פחות כדי לשנות גם את העולם הזה וגם ביקומים האחרים, בעולם הבא ובמדים אחרים, ואיך שאת לא תרצי להגיד את זה. יש משמעות ויש חשיבות לדברים כאן, אז להגיד, טוב, העיקר שכולם מתים ועולים לעולם הבא, אז בואו פשוט נהרוג את כולם והחיים לא משנים שום דבר, היא מחשבה מאוד ילדותית ולא נכונה, שיר. אני מאוד מקווה שאת תתנערי מהמחשבה. זה אתה אמרת, לא אני. אני יודע שאני אמרתי זה, אני מקווה שאני אגרום לך לחשוב את זה, אבל את זה אני... למה שאתה רוצה שאני אחשוב דבר כזה מטופש? רגנר, רגנר, אני חושב שזו שיחה נהדרת. אני חושב שאנחנו באמצע מבוך. עדיף שזה יהיה... יש לי מקום שאנחנו... ברגע שנוכל לנוח, נראה לי שהשיחה הזאת תתקדם יותר. זה כזה אברוס אומר... נראה לי שכולנו עייפים כרגע. זה כזה אברוס אומר... אברוס כזה אומר, זה שיחה מצוינת, let's walk and talk. יש לי ממש הרבה זהב לגנוב פה, וצריך לתפוס הרפד ולהרוג אותו. רצונכם. אני, תקשיב, אני מבין, אני פשוט מרגיש שאנחנו במבוך ואנחנו בזה ו... עברות. כן. אני מקווה שאתה גם אולי תבין משהו אחד. כן. השיחה הזאת שאני עכשיו עושה, אני מוצא אותה לפחות בעלת חשיבות עליונה, ואחת כזאת שאני חושב שכדאי לנסות לפחות להחדיר בכם כמה שיותר מהר. כי... באנו, אני באדם, אני חושב שאני באדם טוב, אני לא רואה מה אני עושה שאני עושה רע. אני משמיד את הנקרומנצרים שהורגים אנשים ומשתמשים בגופות שלהם לצרכים שלהם ובשביל ליצור evil creature. אני לא רואה שום דבר רע שאני עשיתי. קודם כל, אברוס, לא כל דבר קשור אליך, והשיחה הזאת לא בהכרח קשורה אליך. אוקיי, אתה אמרת, אתם. אני אומר, השיחה הזאת... חשובה לכולנו, אני חושב. אוקיי. אני רק עשיתי מה שהפלדינית אמרה שנכון לעשות. אבל הזכיחות והיהירות הזאת, אברוס, יש כאלה שיגידו שזה חטא בפני עצמו. חטא גאווה, למשל. רגנר, אני עשיתי רק מה שהפלדינית אמרה שחשוב לעשות, וזהו. להגיד רק ביצעתי פקודות שיר, לא פוסר אותך מהמעשים שלך. אבל היא פלדינית, היא יודעת מה היא עושה, היא יודעת מה נכון ומה לא. לא כל פלדין הוא... אחד כזה שאת צריכה להקשיב לכל דבר שאומר מעצם היותו פלדינים. היא עדיין בשר ודם, והיא עדיין נוטה לטעויות, ועדיין בבירור הצד האפל יש לו איזשהו קשר ונטייה ויכולת להשפיע עליה ועל הדעה שלה. גם על כלי. אבל היא כבולה לשבועה שלה, בניגוד אליך, שאתה רק כהן ואתה לא כבול לשבועה. זה שיש לה שבוע לא אומר שהשבוע הזאת היא בהכרח שבוע טובה או צודקת או כל דבר כזה. אני קובלת. זה שאת עוקבת אחרי מה שכל פלדין אומר, זה... לא, אני לא עוקבת אחרי מה שכל פלדין אומר, בסיטואציה הזו היא נראתה לי הכי צודקת. אז אני אציע לך לנסות להפעיל יותר שיקול דעת בעת. אוקיי. טוב, בכל מקרה... רגנר, מה, בוא... אני רוצה להבין, מה אתה חושב? אוקיי, בוא נסביר את זה. שנייה. אתה אומר, יכולנו לעשות את זה בדרך אחרת, יכולנו אולי להשתמש בחרב עוד פעם, ואולי זה היה עובד, נכון? זה הטענה. אני טוען שהדרקון... לא, על פי מה שהדרקון אמר, הפתרון היה כנראה לבוא לדבר פה עם שער, אבל זה לא נראה לי הספקנו. שיר, בבקשה תני לרגנר לענות. אני אומר שכן, לדעתי היינו יכולים לנסות... ולשכנע אותו עוד קצת. אני חושב שוויתרנו מהר מדי, ולפי איך שזה נראה, ואני אסתכל על דסטיני, יכול להיות שחלקנו הרוויח משהו, אולי, מהקרה הזה, מה שמגביר את החשד, שיכול להיות שיהיו כאן עוד שיקולים מלבד השיקול של להציל את החיים שלנו שהיו מעורבים כאן. זה כל מה שאני אומר. אז אם אתה עושה משהו טוב ומקבל מתנה מהאלים, זה אומר שיש סיכוי שעשית אותו בשביל סיבות רעות? זה שמקבלים... קודם כל לא אמרתי שזה היה מעשה טוב להרוג אותו. את מנסה להוות לי את המילים שיר, אבל אני לא אתן לך לעשות את זה. להרוג את הדרקון הזה לא בהכרח היה מעשה טוב, וכבר הסברתי למה. יכול להיות שהיה לו ייעוד
יותר חשוב לבצע שעכשיו הוא לא יכל, ומי יודע מה, איך זה ישפיע על, על, עלינו בעתיד. הנקודה ש, שלי היא, כל עוד יש תקווה להציל נפש או יצור, בין אם זה דרקון או בן אדם, אז אנחנו צריכים לעשות את המרב שלנו כדי לעשות את זה, ואני רוצה שכל אחד מאיתנו ישאל האם הוא ניסה לעשות את המרב, או שהוא ניסה להרוויח מזה משהו, או להקטין ראש ולהגיד אני רק ביצעתי פקודות, או להגיד אני עושה כל כך הרבה דברים טובים שלא אכפת לי או לא יודע מה שזה לא יהיה. זה כל מה שאני אומר. אם המילים האלה נופלות על אוזניים הרעלות, זה כבר אני לא שולט בזה. אבל אני מאוד מקווה שתנסו לפחות לשקול את זה, לפחות בלבכם. ובזה אני אסיים. בואו נתקדם. אז בואו נשדוד עכשיו את החדר עם המלחות של האלה. לא לשדוד, לסוף. לסוף. נכון, רגע, נכון, היא תומכת בדסטיני, אז תומכת בדסטיני, איך שזה בסדר. אנחנו לא מעצבנים מילים בזה שאנחנו לוקחים להם את הכסף. הם נותנים לנו את תמיכתם. כן. ממשיכים בדרך המוסרית. כן, זה הדרך המוסרית. אנחנו בעצם נחלק את ה... למה קיבלתי אקזוס של טיים, אני לא יודע. השיחה מייפת. חיפה אותי. לשים מראה מול הפנים שלך יכול לעשות. עזב הרוס, יש פה משהו סודי? מה אתה רוצה לבדוק שרגנר יבדוק שהוא קסום או לא? מה אני יכולה כבר להכניס לבור? אני לא פרייטן. עד כמה שאני יודע. אוקיי. אני בודק מלכודות לגלגל אינבסטיגיישן כדי לחקור? כן. אוקיי. ביתרון. זה... אוקיי, אז תגלגל עוד פעם. לא, רק רגע. לא, זה לא משנה. זה משום מה הוא גלגל לך בדיסאדוונטג' ו... לחצתי על ה... לא נכון, אני כל פעם מתבלבל בין האלט הקונטרול. אז אני סופר את התוצאה הטובה יותר. שהיא אותו דבר, ואתה לא מוצא שום דברים סודיים, שום מלכודות, שום דבר כזה. אוקיי, טוב, משהו קסום? משהו קסום. Magical perception? You are. לא, למען האמת, המקדש היה קסום קודם, כבר לא. הפסל שדסני הלכה אליו גם נראה לך קצת חשוד. וכבר לא? זה לא קסום גם? גם המזבח לא? הכל כאן מנדי? או לא? יאללה חבר'ה, תתחילו להעמיס! יופי. שמים בבור? תגיד לי מה אתם רוצים להתחיל? May the gods have mercy on your soul. מהקורנסי, ואז נעבור לאייטמים. כן, ומה הכי קסום שרגנר מבקש מרגנר ואברוס לעשות אנדנטיפיי? אברוס ניגש לפסל המערבי, והוא מסתכל שם על האוצר, וזה נראה שיש שם רק מטבעות, וכולם פלטינה. אוקיי. אנחנו נסבול את זה. אני כאילו מתחיל עכשיו, כאילו ה... אתם מכירים את זה שאתם מסתכלים על אוצר והכל נראה בסדר ואז פתאום המימיק סנס שלכם קופץ ואתם כזה can't it be a mimic? דווקא יותר הולך לכיוון של אוצר מקולל או משהו כזה או פולס גולד. הכללות זה בסדר, זה לא כזה נורא. בשביל מה יש לנו את שיר? תוכב את הכללות הרשמית שלנו. הנה, אני אלך להרים את המטבעות, זה בסדר. אני פותח את הבור. אברוס פותח את הבור, ושיר פשוט גורפת. כן. שיר פותח את הבור, מוציאה את חפירה ומתחילה להעמיס את זה לתוך... אוקיי, לוקח איזה דקה שמצליחים לאסוף את הכל ולגרור למטבעות האחרונים פנימה, אבל זהו, יש לכם... אברוס מנסה לשיר תוך כדי, אבל לא יוצא לו משהו, עם שיש פרפורמנס. אני רגנר וסם לא לוקחים בזה חלק במסע של המטבעות. סם נשאר צמוד אליך. מעולה.
או, אני יכול לטפס לו על הכתף ואז להגיד... יודעים. מה אתה יכול להגיד? רגנר, רגנר, לא רגנר, ערן. כן. שני אנשים שונים לגמרי רגנר וערן, מסתבר. כן, קצת. מה אני כותב לבור? או שאתה רוצה לסיים את כל הרמות האוצר ואז? אני רוצה... אני חשבתי בהתחלה להגיד, זה פשוט כל כך הרבה, שלספור את זה ייקח קצת זמן, אבל אני לא יודע אם זה יהיה סתם טידיוס או לא. אז אני חושב שאולי נעשה סוג של פלאש פורוול קטן של שיר גורף את כל המטבעות פלטינה פנימה, ואז רואים ככה את שיר יושבת בפנים כזה כנראה עם משקפיים ופנקס וכזה מטבע אחרון לתוך הקופסה. 2215 פלטינה. פעם מאוד ספציפי. 2215? כן. מעניין. אוקיי, יאללה. טוב, שאני אתקדם לחדרים הבאים. אצל פה גם. ולפסל האחרון. רגע, ערן, זה כל הפסל? אתה רוצה מה אמרנו על הכל או שזה רק אחד אחד? אחד אחד. כן, הפסל המערבי אתם כבר יודעים, הוא נראה כמו שער. כמו שאתם מצפים, גם הפסל הצפוני נראה כאילו עשוי מעץ צבוע, והוא מתאר אישה גם מאוד גבוהה, אבל היא לובשת איזושהי סמלה אדומה עם מחשוף עמוק. טוב, לא רואים את הצבעים פה, אבל היא לובשת סמלה עם מחשוף עמוק, יש לה גלימה שמתנוססת ממנה עם קצת צווארון, אבל לא משהו מטורף. יש לה פרצוף כזה של של לא משנה מי אתה, היא לא שמה עליך וקצת סולדת ממך. יש לה שיער סמיך וארוך, צפוף וארוך, מסורק לאחור, ולמרגלותיה יש המון המון פיסות כסף. אוקיי, ונעשה את הכסף. היידי הו, היידי הו. רגנר שם לב שמשהו על הפסל זז. מה זז? אתה הולך לדאוג? לא, אני אומר לכם, היי, שימו לב, יש שם משהו, ואני אצביע לכיוון. רואים משהו? גלגלו פרספשן. שיר רואה מטבעות כסף. אכן, שיר רואה מטבעות כסף. אבל אברוס ודסטיני קולטים שהגלימה שלה לא עשויה מעץ. היא נראה שהיא זזה קצת. אוקיי. היא עשויה מבד? מה? אם אני מתקרבת לגעת בזה, זה מרגיש כמו בד? כשאת מתקרבת, נגיד, מתקרבת לגעת בזה, זה מרגיש כמו בד, אבל בד מאוד עווה. את לובשת משהו מעל השריון? אני לא זוכר. מעל השריון? לא. כן. אז נראה לי ש... אני רואה יש לה איזה גלימה, אבל... לא כתוב על משהו מיוחד, אז אני אניח ש... שלא משהו מיוחד. ואז את נוגעת בה וכזה את ממששת אותה קצת, זה מרגיש כמו, באמת כמו, הטקסטורה היא כמו של בד, אבל זה באובי, באובי מוזר, לתפוס את זה, to squish it, זה לא מרגיש כמו, זה מרגיש משהו יותר squishy, אבל יותר קשיח ומלא. ואז הגלימה עצמה זזה לכיוון היד שלך. את רואה ממש את הצווארון של הגלימה פשוט נע לכיוון היד שלך וכזה כאילו מעליו, מעל כף היד שלך, ואז את רואה, עכשיו תעצרי אותי אם את רוצה לעשות משהו. אני חושבת שאין לי דיטקט מג'יק, אבל זה שאברוס עשה קודם לא גילה את זה. לא, אברוס לא רק לא... אז זה נהיה כאילו הצווארון מושיט את עצמו מעל כף היד שלך, ואז
משהו זז בתוך התוכו של הגלימה, ופה נפתח, מלא שיניים, ואז הצווארון כאילו עושה לך כזה, אם זאת כפה שלך, הצווארון עושה כזה, ואת מרגישה אוויר זז על כף היד שלך. אוקיי. יש לך חבר חדש? ובשבריר שנייה, היא פשוט מתנפנפת באוויר, יש בלר של תנועה ומערבולת קטנה, והיא פשוט סלומפ נדבקת לך לגב. פשוט ככה, תופסת בחיבורים פה של השריון, פשוט ככה הוקס אין, וגם עכשיו יש לך את הצווארון המגניב. הגלימה נראית ככה חומה כהה כזאת, וכשהיא נשארת עליך את מרגישה שהיא חמימה. מזל טוב לגלימה החדשה. תודה, אני לא בטוחה אם זה חפץ זז או יצור חי. נבדוק את זה אחר כך. זה לא נראה קשור. אם זה עבור סרם לזהה, זה לא? לא בהכרח, יש קסמים שמחסתירים כסף. כן, כמו מג'יק אורה. שבצורה משעשעת מבטל מג'יק אורה. זה יכולות של אברוס המעולל כותל הנקרומנסרים מוגבלת לראות את זה, זה מה שאתה אומר. גם אתה לא יכול לראות את זה. לא טענתי שאני יכול. כן, אין דיטקט מג'יק, הייר דיטקט מג'יק. טוב, חברים, אתם עוזרים לי פה עם הכסף או לא? רגע, אנחנו רוצים להטיל אידנטיפיי על הגלימה? אתה יכול? הגלימה בינתיים נראית נחמדה, אפשר לשמור אותה. זה נשמע קצת מלחיץ, שיניים. נה, תחשבו על זה כמו חיית מחמד. לא יודע, אני לא רוצה שדסטיני תמות, אז... כן, לא יודעת אם זה חלק. אני גם ככה לא יכולה לישון, אני אסתכל עלייך כשאת ישנה וזהו. אוקיי, יופי, אז אני תסתכל עלייך כשאת ישנה בלילה. זה נשמע כמו תוכנית טובה. אז כן, אנחנו עושים את הכסף. אוקיי, אז אתם אוספים 13,700 פיסות כסף. אוקיי. זה לא פלטינה. לא, זה כסף. זה מעניין. אנחנו רואים את שיר, את דסטיני ישנה ואת שיר ליד, ליד איזה שולחן, וכזה. 12,592, 12,596, דסטיני כזה די. קדימה אל הערימה האחרונה, חברים. ערן, אני יכולה לעשות את כמו דיטקטיב ולנגוד הזה על הגלימה? דיוויין סנס קורא? כן, אוקיי, תפעילי דיוויין סנס, תשרפי דיוויין סנס אחד, את מסתכלת אחורה, וכלום לא מזדהה לך. אבל... זה נראה כאילו ה... סוג של ההילת קדושה שהקיפה אותך, נחלשה קצת. אוקיי. הפסל הדרומי הוא מאוד גדול, אפילו קצת יותר גדול מהפסל של השאר שראיתם. גם הוא צבוע הוא עשוי מאבן וצבוע בשחור. סליחה. הוא עשוי מעץ גם, אבל הוא נראה מאוד מאוד שחור, והוא מציג איזה משהו דמוי אנוש מאוד מאוד גבוה, שרירי, גדול, רחב, צבע, אפילו צבע אור כזה אפור כהה, ועיניים חומות לוהטות וכנפי דרקון. למרגלות הפסל יש אלפי מטבעות זהב. מבקש למי יש את חפירה? 9,300 זהב, to be exact. איך? 300? 9,300. 9,300 זה טיפה יותר ממה ששמעתי. כן. ערן, אני רוצה שתגיד לי שאחרי ששיר אוספת את המטבע האחרון היא נהפכת לגובלין. לא.
דרך אגב, שים את זה בערימת הלא רגנר. אין לי בעיה עם זה. אוקיי. שלא יהיה לך עוד גרזן פלוס 3, דבר. טוב, אז קדימה, בוא נלך לחפש את הארפן או שאתם רוצים לישון? אני מספק לי את כל מה שאני צריך, אברוס. כן? באמת? אני לא יכולה להתחיל, אבל אצלי אלה באמת... לא זכור לי שהאל סיפק. טוב, אז אתם רוצים... תקשיבו... מי אתה חושב גרם לכל המקרים האלה לקרות? אני גנבתי את ה-30 אלף פאקינג גולד הזה מהאחוזה. מישהו יכול לרפא אותי בבקשה? רגע, אתה... היא אומרת עם חורים של טלפיים ושיניים של דרקון בגוף? כן, האמת היא שאין לי דרך. באמת, נרפא. טוב, מה עושים? אוי, התחדש לי גם על lay on hands. אולי נעשה short rest? מה השעה עכשיו בכלל, ערן? 4:30. 4:45. אפשר לעשות, האמת כבר נראה לי אפשר לעשות long rest, לא? לא, כאילו מוקדם. אז אפשר לעשות short rest, להסתובב עוד איזה שעתיים לפני long rest? השאלה היא, אתם מוכנים לפגישה עם ארפד? היום לא. לא נראה לי. אז בוא ננוח, אולי לתקוף אותנו אפילו באמצע הלילה ולחסוך לנו את הזמן, את המסע בלחפש אותו. מה שאתם חושבים, אני אולי באמת שווה הלונג רס כרגע, כאילו... זה גם פורשה נראית עייפה. אחרי שהיא נפלה פעמיים. אתם רוצים לונג רס עכשיו? אני יכול ללמוד עוד קסמים. יש לי עוד עבודה. אני עדיין צריכה ריפוי, אני לא יכולה לישון, אתם יודעים. שורט רס. לא, אבל היא לא יכולה, תזכור שהיא לא מקבלת את זה של לונג רס. שורט רס לא עוזר לך, לא, צריך לרפות אותה. לא, היא יכולה לעשות שורט רס, לא? כן, אבל היא לא מקבלת בלונג רס את ההידאי. כן, אבל שורט רס יכולה... כמות ההידאי שנשארו לה, כן, אני יכולה לגלגל שלוש הידאי. השאלה היא כזאת, אנחנו רוצים עכשיו ללכת לישון? זה לנוח. שיר שאלה את רגנר שאלה פשוטה. רגנר, אתה מוכן לפגישה עם ארפד? אני ואמרתי, עניתי על זה שלא. אבל כן, אז אתה צריך להיות מוכן. אז אתם רוצים לישון כאן? כן. אוקיי, אז שיר, אני ארפא אותך קצת. תרפא אותה כמה שאתה יכול. תשרוף לך שיר. תשרוף, אין ברירה אחרת, כאילו. פיין, לא צריך להתחנן, אני ארפא. אוקיי, טוב, איפה אנחנו רוצים? רגנר תשיג, רגנר זה, ורגנר נתעלם מכל מהזרות שאתה אומר, ונלך לאבדון ולפרון. איפה אנחנו רוצים? איפה אנחנו רוצים לנוח? אני לא יודע, פה אני מרגיש לא הכי בטוח. למה? אני חושב שאני דרמטי, דסטיני, כשאני מנסה להטיל את הנשמה שלך. ואני הצלתי את שלך, אז אני אשמח לתודה, ותודה. אני מבטיח לך שהנשמה שלי מוגנת כרגע, אצלי. אם אני אצטרך עזרה עם זה, אני יודע. אם אתה תמיד... אני אפנה כנראה לקליריק יותר... אם אתה תמות, הנשמה שלך לא תהיה מוגנת. רגנר, אנחנו... הנשמה שלי תהיה מוגנת גם אחרי שאני אמות, את זה אני יכול להפתיע. רגנר, כל עוד המסדר שלה לא קורה לשוברת שבועה, זה באמת שהיא בסדר. שירה, למה את חייבת לדבר כל כך הרבה שטויות? תקשיב למה שאת אומרת. מה זאת אומרת? כל עוד אני... שוברי שבועה הם ירושעים. וואו, זה היה אקזקט רול. מעולה. זה היה בול מקס. טוב, יותר... רגע, סם מתרפא גם בלונגרסט, נכון? סם מתרפא כל 6 שניות. זהו, אתם... לאורך כל הזמן, אם מישהו מסתכל על סם, יכול אולי... עשה, הסתכל במקום אחד, ואז הסתכל חזרה, וראה שדנט בשריון שלו פשוט חזר למקום, או שכבל שהתנפנף, הוא חיבר חזרה. יש לו regeneration של 10 HP ב-6 שניות. יש לו advanced repair mechanisms. בדיוק. איפה אנחנו רוצים לנוח? אני לא בטוח שזה המקום שאני מרגיש. למה לא? יש פה את הפסלים של שער, ואנחנו לא יודעים איפה הארפד יגיע אלינו. ויש פה דלת אחת שאפשר לתקוע עם ה...
לא, אנחנו לא צריכים את הדלת, יש לי רעיון איפה ננוע. אני רוצה שהרפד יוכל להיכנס, כדי שאם הוא יבוא לאכול אותנו נוכל לתקוף אותו. מישהו יצטרך אז... שמיד, לגבלתי את כל הספלסלוט כדי להחזיר את כולכם לחיים. תודה. שירה, תצטרכי להשאיר את הטלף שלך פה אם אתה שהוא ידע. זה בסדר, אתם רוצים לנוח פה, אין בעיה. זה בסדר, למלודי יש פה הרבה חברים. מה? טוב, אז פה אנחנו נחים? טוב. נראה מקום בטוח כמו כל אחד אחר, יש כאן רק כניסה אחת, אז נראה לי שכן. אתה רוצה להקים כאן את הכיפה? מול הדלת? אני טיפה אחורה לדעתי. למה לא? מול הדלת זה הכי טוב. אתם רואים את אבורוס בא? נכון, אבל אתם רואים את אבורוס בא? לוקח, אני חושב שזה כפית? פסל? דוק? רגע? איך שאתה רוצה? איבורי, ליטל פיס אוף פוליש מרבל אין הטיילי סילבר ספון. תורים אותו כזה. שנייה. זה ממש לשאול איך מתאים לך שזה ממש לשאול how do you use the three seashells. כן. תורים אותו כזה. שנייה רגע, ואז הוא מסתכל עוד פעם בספר, ואז הוא כזה רגע. תורים אותו כזה, זה כזה משחק כזה עם פאזל, והוא כזה ממקם את זה בצורה מוזרה, ואז הוא כזה באיזה שלב מרים את הכפית ודופק. שאר הדברים, פשוט בום, דלת מופיעה. או, הנה. כן, איפה ש... כן, פחות או יותר בסוף הטקס, הוא... את הפיגורין פורטל שהוא הניח על הרצפה, הוא לקח את הסקפית כזאת, פינג, והפורטל... איך נראה הפורטל? זה נראה... נהיה, אפילו רשמתי את זה. זה דלת עץ, כהה כזאת, יפה. אבל אין לה שום מאפיינים מיוחדים. זה כאילו פשוט דלת עץ מאוד יפה, מאוד נראית כבדה. עם קצת כזה חירותים, כזה חריטות עליה וזה, אבל אין איזה משהו שמאוד מצביע למה זה. מאחוריה, זה הרגע המעניין. כן. מה זה? אברוס פותח דלת? קסם... זה מקום שנוכל לנוח, רגנר. עבדתי קשה על הקסם הזה. אוקיי. מקום בטוח לכולנו. אוקיי, תוביל את הדרך. בכיף. הוא פותח. אתם רואים אולם גדול. תחשבו משהו בסגנון של קצת משחקי הקסט, כי זה כאילו מלא... זה אולם מלוכה שיש מדרגות שעולות עד לכס מאוד גדול, שחור, כאילו הכס שחור עם קריות משי יפות, וכאילו למעלה יש כזה זכוכית צבעונית עם הסמל של מלכת האורבים שמצביע בדיוק למקום של הכס. בכל אחד מהקירות אתם רואים כאילו דלתות עם שמות. קיירו, שיר, אברוס, צל, אמבריל, מידנייט, רגנר ודסטיני. או. וואו. אוקיי, זה מרשים. אני מבין שאתה... כל אחד יש לכם את החדר שלכם, ואני יכול לתאר לכם כל אחד מהחדרים שלכם. אני רואה שיש כאן חדר גם לקיירו ולאבריל. כן, שיהיה להם גם מקום. אתה חושב שהם יחזרו? לא יודע. אבל אמרתי שחשבתי על המקום, תכננתי גם להם. אתה יכול לפתוח את הדלת, זה גם נראה לי שאתה תצחק. איזה מהם? של קיירו. אני לא יודע מה אני אצחק מזה, אבל אוקיי. אני פותח את הדלת. פותח את הדלת. זה חדר, כאילו יש מסדרון. אוקיי? זה כאילו מסדרון יחסית קטן, לא איזה משהו מיוחד. ואתה רואה כאילו שיש תמונות על הקיר. אוקיי. בתמונה אחת רואים את שיר מאבן בועה בביהולדר על מת כזה. בתמונה אחרת רואים את אבריל בשמלת
ערב, כאילו רוכבת על סוס ודוקרת שד. ואז בסוף אחר, כאילו יש את ה... זה נפתח לחדר קצת יותר גדול, ואז רואים כאילו מיטה מאוד מאוד, מיטת קינג סייז כזאת, מאוד מאוד יפה, אח, שירותים, ספרייה עם כל מיני ספרים על העולם החיצוני, ולוח חצים כזה, דארט, עם תמונה של פיטפינד במרכז. נראה ש... חדר מושקע? כן. אברוס, הכנת פה אחד מחדרי העדים הכיפים האלה שיש בקומה 6? תיכנסי לחדר שלך. יופי, בוא ניכנס. בחדר של שיר, היא נכנסת, וזה כאילו קצת ירידה, שזה, ואז פתאום זה נפתח לזירת גלדיאטורים, שגם כולה נראית כאילו בדארק, כאילו, בשאדופל, כזה קצת יותר דים. כשנכנסים קצת כאילו, ואז יש כאילו כל מיני חדרים שם, ואז יש עוד חדר כזה שאפשר להיכנס, כאילו חוד, מעבר לזירה אתה יכול להיכנס, ויש עוד חדר, יש עם כל מיני גם מיטות רגילות, יש גם מיטה מאוד מאוד גדולה ויפה, גם עם סימן של מלכת העורבים, שירותים, אמבטיה, עם טמפרטורה שאפשר לשנות את המים, בובה, ובובת, כאילו רואים, ובמרכז הגזירת גלדיאטורים יש בובת כזה לחימה, אתה יודע, זה שמרביצים לה, בצורה של השד שהצדה, ברח לי השם שלו, אבל יש את הצורה שלו. כן. ורואים כזה תמונה של שיר על כנפיים של דרקון. יור, כזה עושה כזה כמו היידי הו כזה, כזה כמו קארבוי, על אחד הקירות, כזה שהיא יורה לאוויר כזה ורוכבת על דרקון צללים. חברים, בוא נתפרץ לחדר של אברוס לפני שהוא קולט ונראה מה הוא עשה שם. אתם... אתם באים לחדר של אברוס? כן. I have the master key. מה לעשות? אני קורא פה שהם גם יכולים לתקן גם ציוד, לעשות מנד לדברים משרתים פה. פותח את הדלת שאחר שלא יסתכל. בבא, רגנר, זה... 3, 4, הנה. קודם כל, כאילו, גם חדר של רגנר, זה נראה קצת שונה, כי כאילו, כל השאר זה היה בנוי, אבל עכשיו זה נראה קצת יותר כמו קיר של מערה טבעית. כאילו, שקצת יורדת למטה, ואז בעצם מגיעה גם מיטה מאוד, מיטה זוגית גדולה, עם סימן ענק של מורדין על הקיר. ובחדר יש גם כל מיני ציורים, על מעל האח יש תמונה של אבריל, יושבת על הכתר עם הקס, עם הכתר שלה, ורגנר עומד לצידה בשריון מלכותי יפה, עם הסמל של מורדין כזה, כזה כאביר, כמו אביר ועוזר יד, ויד ימין כזה של צדק. משם יש כזה עוד סט מדרגות קטן, שמוביל לפורג' עם כל מיני כלים של פורג', פטיש, סדן, כל הזה. מה עוד? ובפורג' יש תמונה של רגנר וסם מתחבקים בחדר מלא אותך. כזה קצת ציפיתי קצת ציפיתי לציור שמתאר את רגנר וסם כמו אנשים שהלכו לדוק דג מאוד גדול, כי הם מחזיקים את ה-RK עם בטרי. אני חושב שזה גם יכול להיות. אברוס, אני לא יודע מה להגיד, זה מאוד מרשים. תודה לך. תודה. כיף. תהנו. טוב, תסני, בוא אני אראה לך את החדר שלך. גם, כשאת נכנסת, זה... אברוס גם מכיר אותך פחות, אבל יש גם, כאילו מסדרון, הפעם זה מוביל למעלה. זה לא מוביל למטה. שכאילו את מגיעה
מין כיפה כזאת שרואים זכוכית למעלה ונראה כאילו יורד גשם, ולפעמים כאילו גם כוכבים וירח, זה כאילו יש, המזג אוויר קצת משתנה מתי שאת מסתכלת. גם סימן ענק של מיסטרה מעל המיטה. אך, אבל מעל אך יש דלת קטנה ממתכת, שיש עליה כיתוב, כאן גר בסבל, עזרה. זה מקסים, באמת על זה. ועוד יש איזו תמונה גם שרואים אותה כזה, כסופר בלדי בילדרית כזאת, עם שרירים מטורפים כזה. עושה איזושהי תנוחה כזו, ואחת הקיר. בהחלט זה מאוד מחמיז, מזכיר את הפעם ההיא שהייתי נורא חזקה לרגע. סיכרון טוב, כן. זה עזר. כן, ושאתם כאילו מסתובבים, יש המון המון תמונות, יש צל דוחף, עצם מזהב לתוך בור, יש עשרות, יש תמונה שרואים מיינפלר חוטף מכה ממטבע כסף. כל זה עדיין בחדר של דסני? לא, בכללי, כאילו, יש עוד נקודות, יש עוד נקודה שכאילו אתה יכול להסתובב, כאילו, חוץ מהחדרים שלהם, כל חדר אתה יכול כאילו לתת ולהגיע גם למטבח או לעוד כאילו utility place, ושם יש כל מיני תמונות שאתה יכול לראות. מידנייט, כזה רואים אותה כזה מורידה את היד של אבריל כזה בהורדת ידיים. תנועת ניצחון. שיר ענקית כזה, כולנו במסדרון ורואים את שיר ענקית הולכת מאחורינו. כזה, זה... תועד בא ומרביץ להרפד בראש. עשית גם ציור של מורד עם דופק יתד בתוך הרפד? פטיש. כן, הפטיש של מורד. לא, אבל אם יהיה פטיש ויתד. רשום לי, הפטיש של מורד יורד על הרפד מהשמיים. הוא פשוט אקרא עם הפטיש הענקי שלו. כן, רשום לי, פטיש ענקי יורד מהשמיים. על הרפד שכזה... פרצוף כזה של... what the fuck. דסטיני, יש איזה רגע שגם שרואים את דסטיני נוגעת בסכין בחדר מלא בערפל. ומה עוד יש פה מעניין? כאילו, ותמונה של כולנו יושבים בבונקר שנורים עלינו, כאילו בונקר בלתי נראה, שרואים כזה קרניים שחורות פוגעות בבונקר, וכולנו כזה בתוכו. הבונקר זה היה קטע עם שנכנסנו לחלום של שיר. ואז היצור הזה דפק בנו קרניים בזמן שאנחנו בתוכה. הבנתי. אוקיי. כן. אכן מאוד מאוד מרשים. עשינו זה אברוס. אז מי בא לסאונה? שיר, לפני הסאונה, הייתי שמח להחליף איתך מילה, אם זה בסדר מבחינתך. אוקיי, בוא נלך לסאונה נדבר. אני חושב שהסביבה אולי תשיח קצת את דעתך מהמהות של השיחה. ארוחת ערב עוד שעה, אבל אתם יכולים לבקש. אבל אוקיי, אם נוח לך יותר... דרך אגב, לך יש שתי משרתים, אם אתם רוצים אוכל או סתם שטויות, תגידו להם. המשרתים האלה, אני מקווה שזה לא... זה ghostly figure שכאילו, לפעמים נראים לך כזה כמו איש זקן נחמד כזה, שכזה, או, מה אתה צריך? אוקיי, אני אפנה למשרת אחד. תגיד לי בבקשה, האם אתה מעוסק כאן בניגוד לרצונך? רגע, המשרתים בטירה של אברוס הם כנראה לא בדיוק רוחות, אלא סוג של אנרגיה ארקנית עם צורה, כדי כשאת מהבבים בין כחול לסגול, אפור כהב כזה, וכשאתה מנסה לדבר לאחד הוא עושה לך כזה, אתה כן מוסק כאן בניגוד לרצונך. אברוס. כן. אתה מודע לזה שהמשרתים כאן לא בדיוק מאושרים מעצם היותם משרתים?
המשרתים לא יכולים לענות לך שום דבר אחר. בעצם רגע, אתה יודע מה אני אשאל? תגידו, נכון שזו העבודה הכי טובה שהייתה לכם? אתה רואה? אין מה אתה מדבר, רגנר, הם כולם מאושרים פה. אוקיי. נכון, אתם מרגישים מוגנים והכל טוב? אתה רואה? הכל בסדר. האם אתם יכולים להגיד משהו אחר חוץ מ... אתם יכולים בבקשה לטפל בך בראש שלי, הוא צריך מקלחת? שיר מוציא אותו? כן. אז אחד המשרתים ניגש לשיר וכזה מושיט את הידיים לך בראש, והיא מניחה את זה ועוד כזה פשוט מיד לוקח את זה לאיזה חדר צדדי, לוקח אותו שם. אוקיי, אז נראה שאין להם איזושהי תבונה כלשהי, אז זה בסדר. אוקיי, אז אם כך, אתם יכולים להביא לי מה יש בו מקריר? מה שאתה רוצה. מה שאני רוצה. מה שאתה רוצה. אוקיי, אז תביאו לי בבקשה שחר גמדים מהטוב ביותר שלכם ו... חזיר... חזיר תת הרים. נגנר, יש ארוחת ערב. תשמור לארוחת ערב. אוקיי, אז טוב, שיר, אז רצית לדבר בסאונה, תרגיש יותר נוח לדבר? כן, בוא. אוקיי, אז שור. רגע, משהו אחד קטן, עוד אחד, סורי, משהו אחד קטן. אם מישהו מתקרב לכיסא, הוא יראה שבערך באזור ה-15 פיט, יש קיר בלתי נראה. אוקיי? אי אפשר לגעת או להתקרב לכיסא. יש רק בן אדם או ישות אחת שמגיע אליה לשבת על הכיסא הזה. אגב, כן, רציתי לשאול אותך, אבל שתי שאלות. אחד, מהו פשר הכיסא הזה? לא, אז כשהוא מזכיר את זה, כשהוא מתאר את זה ואנחנו עושים סוג של פן לכיוון הכיסא, אנחנו רואים את סאם שם כזה, בא ניגש אליו, מנסה להסתכל מעליו וכזה בומץ. דרך אגב, יואל, שתדע, יש גם מתחת מגן, כדי שמידנייט לא תנסה להיכנס ממתחת. זה רשום לי. אז כן, מה פשר הכיסא? זה כיסא מלכות למלכה, כן? אתה מתכוון למלכת האורבים? כן. אוקיי, הבנתי. אין סמלי כבוד למורדים דומים? כמובן, רק לא כיסא, כי אני לא מתאר לעצמי, כי אני לא משאיר לעצמו לא איזשהו מקום פנוי להתיישב, הוא יתיישב איפה שבא לו, מתי שבא לו ואיך שבא לו. אבל... Ah, goddammit. I dropped my connection again. Give it a second. משמעות בעצם, ומה שמורדין מביא לעולם זה היצירה. הוא פחות מעניין אותו העניין החומרי, כמה זה עלה, או מה השווי של זה. הוא לא אל גרידי וחמדן, הוא אל שמעניין אותו המהות, היצירה, היכולת שלנו, ומה שהוא העניק לנו, היכולת שלנו להכין דברים אחרים. זה בעצם המהות שלנו. אני מקווה שהצלחתי להבהיר את עצמי. אז טוב, אז שנלך ודבר שני שרציתי לשאול אותך, אברוס, לפני שנקראת לכל השיחה של העניינים הכבדים, סתם מתוך סקרנות, למה שמת תמונה של שיר ושל אבריל בחדר של קיירו דווקא, ולא משהו שקשור לקיירו, או שזה כן קשור אליו, ואני לא כל כך הכרתי אותו? יש תמונות, התמונות מתחלפות, כאילו, קטנות כל כמה זמן. תהיו פה שעה, תמונות חלק... חלק מהתמונות משתנות, חלק לא. זה תלוי בזה. אז תמונות בחדרים, בחדר של קאיו בכניסה, זה תמונות משתנות. ויש תמונות שנשארות. לקאיו פשוט... עוד לא חשבתי על הקסם בזמנו, אני עוד חושב על מה עוד אפשר לעשות כדי לתת לו מקום של יותר זה. אבל כנראה ברגע שהוא ייכנס, אני גם אכניס קצת יותר תמונות שמתאימות לו. הבנתי, זה נשמע קצת, אבל...
קאונטר פרודקטיב, מה שנקרא, אתה רוצה להתפעל מיצירה, ופתאום אתה רואה יצירה אחרת. זה תלוי, אם תלוי מה אתה זה, אתה תמיד יכול להנות, היצירה תחזור תמיד. חלק מהתמונות נשארות, חלק לא. אם אתה רוצה להנות מהיצירה, אתה אמור לחכות עד שהיא תחזור ותופיע. או שאתה יכול לבקש מהאבא רוס. ההנאה זה לא הציפייה. ואם אתה רוצה, אתה יכול לבקש מהיצירה להישאר, והיא תישאר. לא, אבא רוס, אם אני עכשיו רוצה כיסא, אני לא אחכה שיביאו לי כיסא, זה לא נותן לי הנאה לחכות. אבל אתה יכול לבקש כל יצירה שאתה רוצה מהתמונה הזאת. זה סתם תמונות שרצות לי ברור. אוקיי, אני לא שופט את איך שאתה בנית את זה, זה שלך. סתם תוך סקרנות. אבל אני חושבת שממש אפשר לבקש פה כיסא, ושפי פונה לאחד המשרתים, אני יכולה לבקש הכיסא? אחד המשרתים כזה גם עושה לך, ואז ניגש לקיר הכי קרוב, פשוט מושיט הידיים דרכו, ושולף ממנו כיסא ומביא לך. תודה, אתה רואה איזה פועל. רגע, לפני שאת מתיישבת, רגנר רוצה אותך, הוא עושה כזה, לראות שהכיסא הזה מוחשי. כן, כן. הוא עשוי עם... ברגע שזה נראה כאילו אין לו שום אינטראקציה עם הקיר, זה לא שהוא מתמצק ממנו או משהו, פשוט דרך הקיר ישלפת אותו, וזה נראה עשוי מכל שער, מחומר דומה לשאר הקירות. קרן לנו עכשיו גליץ', זה עבר דרך. אוקיי. זה כאילו שזה... יש תמונות ספציפיות שמשתנות, שחר באמת, יש תמונות ספציפיות שמשתנות, יש תמונות ספציפיות שלא. רגנר זה סתם תמונות מתחלפות כי זה נחמד. אבל התמונה של אבריל ומורדין, או התמונה של שירים הזה, זה דברים שנשארים. Fair enough. המקום הזה, זה כאילו אברוס הטיל לחש מדרגה שביעית כדי ליצור מימד קטן פרטים משלו, שבו הוא יכול לקבוע מה נכון ומה לא, איך דברים עובדים ומה יש. או אין. סבב, זה בסדר גמור. רגנר לא חייב להסכים כל דבר כאן, אבל... רגנר, אף פעם לא... אתה לא יודע כשאתה בתוך קסמים קוסמים, אתה צריך להפסיק לחשוב בהיגיון. שיר, אף פעם אתה לא צריך להפסיק לחשוב בהיגיון. מה הגיוני בכיסא שיוצא מקיר? אוקיי, זה לא הגיוני, אבל זה שמשהו לא הגיוני קורה לא אומר שאת צריכה להפסיק לא לחשוב הגיוני. אם עכשיו קרה משהו לא הגיוני, זה לא אומר, אוקיי, קרה משהו לא הגיוני, אז עכשיו אני יכול לחשוב לא בהיגיון ולעשות מה שבא לי ולא לחשוב בהיגיון. את מבינה? אני יכול להגיד, אוי, כיסא יצא מהקיר, זה לא הגיוני, אז בוא עכשיו ניקח פטיש ולא יודע, נקה מישהו, כי למה לא? כי קרה משהו לא הגיוני, אז אני יכול לעשות מה שבא לי, לא. מאחורי רגע אנחנו רואים את אחד המשרתים כזה ניגש לקיר ושולף ומוציא ממנו פטיש? לא, לא. בכל מקרה, שיר, גם בעולם לא הגיוני, אנחנו צריכים להיות העוגן של עצמנו, אנחנו צריכים להיות הגיוניים. אוקיי. תהי ההיגיון שאת רוצה שיהיה בעוגן. זה דבר נורא מצחיק לבקש, במיוחד משיר. אוקיי, אולי לא זה. אבל... שיר מאוד הגיוני, היא פשוט לא חכמה. וואל, חוכמה זה דבר שאפשר להחדיר באנשים. אתה מכה בהם פעמים. אוקיי, בכל מקרה אז לסאונה? מעולה. ואני שנייה אביא את האוכל, אז כן. זה יופי שגם מדהים האלה, המציאו את הסאונות. ככה אברוס, נכון זה, יש גם מיטה שאת... יש גם אמבטיה שאת יכולה לשלוט בחימום וגם סאונה. יש שני דברים, למה? יש אמבטיה שאת יכולה לשלוט במים חמים קרים ויש סאונה שאת יכולה לשבת. יכולה לבחור. לכולם יש אמבטיות עם חימום ועם זה. זה לכולם. אברוס ודסטיני עושים משהו בזמן הזה? אברוס בא, פותח את החדר, נתראה, סוגר, הדלת שלו נעלמת. היא פשוט הופכת לקיר, אני מניח. כן. זה היה קצת אנטי חברתי, אבל בסדר. לא, יש לו, כאילו, החדר של אברוס זה לא איזה, זה פשוט מגדל, אם אני באמת אתאר לכם את זה, זה מגדל שעולים, כמגדל קוסמים, עד שמגיעים לפשוט מעבדה גדולה, ספרייה, וחדר אוכל פרטי שהוא, כאילו, יושב בזה.
כי הוא פשוט כאילו צריך את הזה, אבל בסוף... מה שיש בחדר של אברוס זה עניינו הפרטי, בכלל מה שבמקום הזה זה עניינו הפרטי, אבל זה ש... מילא זה שבאים שרק הוא יכול לפתוח את הדלת, אבל כשהוא נכנס הדלת נעלמת? אוקיי! אתה פשוט צריך לקרוא לאברוס והוא יבוא, מה הבעיה? יש לו מערכת אינטרקום. יש לו מערכת אינטרקום, כן, ויש פה משרתים, דברו איתם, הם יכולים להגיע לאברוס בלי בעיה. אז כן, יש עדיין את המסגרת של הדלת, אבל בתוכו יש פשוט עוד קיר, ועדיין ליד הדלת יש את הפעמון. בדיוק. קיר תביא את השריון שלה למשרתים לתקן, כי כתוב שהם יכולים לעשות מנד. כן, אני חושב שהוא צריך שני משרתים בשביל זה, פשוט אחד מהם לוקח את השריון ונעלם לאיזשהו מסדרון צדדי. כתוב שיש לאברוס 100 משרתים פה, הם יספיקו לעשות את זה. כן. אוקיי, דסטיני הולכת לחדר, היא מנסה כזה לחשוב חזק ולדמיין כספת שנפתחת בקיר. כנראה שזה לא מצליח, היא כזה שיט, זה נצטרך לבקש מאברוס. ובינתיים מוציאה את הסאנבלייד ו... מחביאה אותה כזה בין המיטה לסדין, המזרן או משהו. אוקיי. זה כבר לא סאנבלייד. זה עדיין סאנבלייד. זה לא סאנבלייד. זה עדיין הסאנבלייד, פשוט... הפך זמנית למשהו אחר. יושב, אבל... לא, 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 דסטיני קיבלה חרב אחרת לגמרי. אם לא, עקרתי. סאנבלייד. זה לא הסנדל ששינה צורה, זה הסכין שהנחת בידיים של שער ששינתה צורה. נכון. והסכין זה מה שלקחת מהמזבח, לא הסנבלייד. רגע, אירן, זה לא הסנבלייד שהיה אצלי ו... כן, זוכר שאמרת שהסנבלייד שהיה אצלי ביד אף אליה ואז היא תוות או משהו כזה. אז זה כן הסנבלייד. כן. אז זה כן הסנבלייד. לא. אתה מלא מדבר שטוי. לא, זה לא. זה לא הסנבלייד. אני זוכר מה קרה. זה אפליה, הוא הפך למשהו שחור, התעקרה איתו את הזה, ואז שרף אותה שוב. ואז האור של שיר הפיל סכין מהמזבח, והיא לקחה את הסכין, הביאה לפסל, ואז הסכין הזו הפכה לחרב. אוקיי. טוב, נגיד. בכל מקרה, אז שיר את בא? כן. ראיתי כבר את השריון שלי למשרתים פה שיתקנו. או, אוקיי. הייתי יכולה פשוט לבקש ממני, אבל אוקיי. כן, אמרת שאין לך עכשיו פרויקטים לעבוד עליהם עם סם? האמת שכן. ואני אעבוד עליהם. בכל מקרה, תראי, שיר. אני אומר בזמן שאני יורד קצת במים ככה, ומתחמם. סאונה, איזה מים? סאונה, נכון, לא ג'קוזי. אני משום חשבתי על ג'קוזי דווקא. אוקיי, אז העניין הוא כזה, שיר. יש שני דברים שחשוב לי מאוד שתזכרי. דבר ראשון, את אחראית על המעשים שלך, וזה לא משנה, ואת לא יכולה לסמוך על מישהו אחד, גם לא עליי, אבל בטח שגם לא על כל מיני אנשים אחרים, על אף אחד. את לא יכולה להגיד מישהו אחד אמר לי לעשות, אז לדעתי זה מה שצריך, אז הוא יודע מה הוא אומר וזה מה שצריך לעשות. את צריכה תמיד להבין שאת צריכה לעשות את השיקולים שלך, ואם את עושה מעשה, אם המעשה הזה טוב, זה יישקל לזכותך, ואם המעשה הזה רע, זה יזקף לרעתך. כי את אחראית על המעשים שלך, ובסופו של דבר גם האחריות עליהם היא עלייך. אז את לא יכולה להגיד, עשיתי זה כי הוא אמר לי, או כי היא אמרה לי, או כי זה. את בסך הכל צריכה להשתמש בשיקול הדעת שלך כשאומרים לך משהו, ולהבין האם משהו זה משהו טוב, או שזה משהו רע. המוסר הוא משהו שאם תפתחי את עצמך אליו, זה משהו שמאוד קל להבין. לפעמים אנחנו מאבדים את המצפון המוסרי שלנו, ואז צריך מישהו שיזכיר לנו אותו, אבל המוסר של... הוא משהו מאוד פשוט. המוסר דואג שלא נעשה את הדברים הלא נכונים, ואני מקווה שתנסי למצוא את המוסר הפנימי שלך. זה למה הייתי לא בטוחה, אז שאלתי את הפלדינית, היא אמורה לדעת. אבל זה בדיוק כמו שאני אומר. את אומרת, הפלדינית,
אמרה משהו, אז את עושה אותו כי היא לקחה שבועה, וזה אומר שהיא יודעת. אז לא, זה לא... לא, זה הסיבות למה היא מומחית שכדאי להקשיב בדעה שלה כשרוצים. אבל זה לא אומר שהיא מומחית לעניין הזה. תזכרי, גם אנשים שהם נראים לך מומחים, יכול להיות שיש להם איזשהו אינטרס או סיבה משלהם להגיד את זה, וגם מומחים יכולים לטעות. נכון שזה פחות סביר ועדיין. אני בסך הכל אומר, תנסי... אז מה, כשאתה לא בטוח במשהו ואתה יכול להיות מומחה, אתה לא שואל אותו? ברור ששואלים מומחים, אבל הנקודה שלי... לא כל מה שמומחה אומר לך צריכה לעשות. אם מומחה ייתן לך עצה לא נכונה או יגיד לך משהו לא טוב ואת יודעת שזה משהו שהוא לא טוב לעשות, את עדיין תעשי אותו? אם תשאלי מומחה והוא יגיד לך כן, את צריכה לא יודע, להרוג את התינוק הזה בין יום, כי אחרת בעוד 20 שנה הוא יעשה משהו לא טוב או לא יודע מה. הנקודה שלי... רגע, זה לא הטיעון ההפוך לטיעון שהשתמשת ללמה היה שווה לנסות בכל מקרה להציל את הדרקון למרות שזה נראה בלתי אפשרי? לא. כן, אתה הרגע אמרת שהדרקון יכול להמשיך לחיות אחרי זה ולעשות טוב, אז אתה עכשיו אומר שהתינוק יכול להמשיך לחיות ולעשות רע. אני אומר... זה טיעון ההפוך. כן, אבל אמרתי שזה שמישהו מלך להרוג אותו כדי שהוא לא יעשה משהו רע, זה לא אומר שצריך לעשות את זה. עכשיו, זה לא... אז להרוג אותו כי הוא יכול לעשות משהו טוב, לא בהכרח ימנע מהדבר הטוב הזה להתרחש. זה אותו טיעון. לא, זה לא אותו טיעון. יש הבדל שיר, כי להגיד אני עכשיו מושא משהו כדי למנוע משהו רע, זה שונה להגיד אני לא עושה משהו כדי למנוע משהו טוב. יש כאן הבדל, אני מנסה שתביני, אבל יודעת משהו, אני מבין למה את מסתבכת עם זה, אז תעצבי את זה. אוקיי? רק תשארי עם הנקודה של, סופו של דבר, מה שאת עושה זה אחריות שלך. ודבר שני, וכדאי מאוד שתביני את זה, נכון שהעולם אחרי המוות הוא חשוב ונצחי וכל הדברים שתגידי, אבל זה לא אומר שהחיים כאן על המישור גשמים חסרי חשיבות ושאפשר להרוג את כולם, כי אחרת אתה יכול להגיד שאין טעם לשום דבר ושלא תעשי שום דבר ושכולם גם ככה ימותו. אבל אתה מבין את זה לא נכון, זה לא ככה, זה עבודה של מישהו אחר מי שחי, העבודה שלי זה אחרי שהם מתים לנשמות שלהם, זה בורג אחר במערכת. אני מבין את זה, אבל את משתמשת בטיעון של זה לא משנה מה קורה כשהם חיים כל, שכשהם מתים הם מגיעים למקום טוב, וזה לא נכון. כן, כן, צריך להסתכל מנקודת המבט של העבודה שלי, לא העבודה שלך. אתה צריך להסתכל מנקודת המבט של העבודה שלך. אבל זה כבר, זה לא קשור. שיר, זה מעבר לעבודה שלי והעבודה שלך, זה מדובר על מוסריות ואנושיות בסיסית, לדאוג לאנשים החיים מסביבך, ולגלות אמפתיה ואחווה ומוסר. ורצון טוב לנסות לעשות דברים, ומעבר לזה... דרקונים הם לא אנשים. יצורים, מבחינתי. לא משנה אנשים לא אנשים. אל תגבילי את עצמך לרק אנשים, אל תהיה גזענית. אוקיי? גם יצורים יכולים זה. זה לא עניין של עבודה, זה כבר עניין של יכולות בסיסיות של יצורים חיים להבין את הערך של החיים. משהו מהמסורים שאני אומר חודר בכלל, את מתחילה להבין את זה. זה בסדר, אני מסכימה איתך, אבל זה בסופו של דבר, מנסים, לא מצליחים, עוברים לצעד הבא. טוב, אני... מהקיר נפתח הדלת, אתם רואים את אברוס עובר עם איזה ספר ושלושה משרתים כזה, וקיר אחר, דלת אחרת נפתח עצורי, אני פשוט צריך לעבור פה, והוא פשוט... זה, והדלת נסגרת. וגם שוב. או, זה נותן לי רעיון. יש לך דלתות לתוך הסמינה, זה מגניב. או, זה נותן לי רעיון, אני קורא לאחד מהמשרתים. היי, תוכל להביא לי בבקשה ספרים על מוסר ועל הטוב והרע שבעולם והיכולת וההידרדרות לרשע ועד כמה היא מהירה כשלא שמים לב? באמת את ההידרדרות לרשע אולי כדאי להשאיר לדסטיני. רגע, אבל אני באמצע ספר על שכתוב, קוראים לו תופעות קירליות בוויב באמצעות אילוצים שונים. תשמחי על השיר, זה הרבה יותר חשוב שתקראי. אבל אני באמצע הספר. אני הגעתי לפרק 9. אז תשימי סימנייה ותמשיך עם הספרים האלה. זה לפחות ההצעה שלי. אבל אני רוצה לסיים את הספר קודם.
הספר שעבר עושה מליץ לי. טוב, בסדר, אז כשתסיימי אותו נעבור לדברים אחרים, אבל אני חושב שאת צריכה לשנות את סדרי העדיפויות שלך, אבל עוד פעם, זה רק עצה. עבר עושה חכם, זה למה הוא מביא לי ספרים טובים ללמוד מהם. עוד פעם, זה שאנשים חכמים ומקצועיים בתחומם לא אומר בהכרח שהם מביאים לך את הדבר הכי טוב עבורך. אבל, טוב, בסדר, אני לא אנסה לשכנע אותך יותר מדברים שאת לא רוצה, אבל כשיהיו לך שאלות או דברים כאלה, אני מקווה שתבוא אליי. שאלות בעניינים של מוסר ושל טוב ושל את הנשמה שלך, כי את דואגת כל כך הרבה לכל הנשמות האחרות שיכול מאוד להיות שאת מזניחה את הנשמה שלך על הדרך. ובאנימה הזאת אני אצא מהסאונה וסגור את הדלת. אוקיי. אגב, אני רק רוצה להגיד שנראה לי אני ממש טוב בכל הנאומים האלה. מידנייט הייתה פה, היא הייתה שוברת לך את הפרצוף, מנקה את הסאונה עם מה שנשאר, ועוד צוחקת עליך תוך כדי. אבל היא לא כאן, אז אנחנו נאלץ להתמודד. נאלץ. אוקיי. אני לא רק הייתם יודעים איפה החדר של, מה יש בחדר של מיד. בטוב אני כן גורים, זה קטן. הדלת קטנה מדי. השיחה הזאת תעופה אותי, רגנר יגיד לעצמו בדרך עשרה, אני חושב שאני אדחה את השיחה עם דסטיני לפעם אחרת. בוא נה, אני לא... אירן, השרת קרס. כן, לא אתם חדש. סבבה. רציתי לומר ששיר קוראת לרגנר מאחור... רגנר! איזה סקסוגת להשתמש, אני רוצה להוסיף כמה איתורים לשריון. זה אדמנטייט, אתה אמור לדעת מה פועל עליו. שור, אני... אני אתן לך, אני רושם לך רשימה של טיפים ומביא לך. אתה רואה איך לשאול מומחה עוזר? אבל זה לא באמת לא... הייתי צריכה. מור הדין יעזור ו... Hopefully at some point. כן. פשוט שמורדין יעזור. ומורדין כזה, כן. ומורדין כזה, יש גם דברים שאלים לא יכולים. כן, אני מתאר לעצמי כזה, יש לו אינבוקס, ואז ככה מגיע עוד פתק שם, והוא שלף אותו, ופשוט לא רואים מה כתוב, הוא רואים אותו ומסתכל על זה, ואז הוא שם את זה על המחט שלידה כתוב, not urgent, not important. רייבן קווין פרובלם. שמישהו ישלח לה הודעה, שמישהו בכלל בבקשה ישלח לשליח. כן, רגנר יגיד לי לפני שהוא הולך. אגב, אם יש לך יכולת תקשורת עם רייבן קווין, או אם את רוצה שתהיה לך, אני אוכל לעזור לך עם זה, אבל אני מציע שמה שאני אומר לך אולי תשאלי אותה. יכול להיות שיהיו לה תובנות מעניינות עבור. אוקיי, אחרי שאני אצא את העבודה שלי אבל. אוקיי, מקווה שזה לא יהיה מוכר. אתה יודע שאני מחפש את חרב שעשויה מאמונה של קאט של הרפדים בשמש בתור אל ההרס והרשע. מדוע את מחפשת את זה? כן, המלכה רוצה את זה ושוט שולפת את החרב השחורה שלה. אני לא יודע כמה חרב שעשויה מאמונה ברשע והרס יכולה להיות טובה, אבל זה מה יש. אוקיי. אני לא בטוח למה צריכה את זה, או מה זה בדיוק אומר, אבל אם זו המשימה שלך, אז אני מניח שזו המשימה שלך. ואני מקווה שהיא תניב את התוצאות. שאת מקווה ושהם יהיו גם תוצאות טובות כל שאר העולם.
אוקיי, ואת שאר היום רגנר יבלה פשוט עם סם וינסה... דרך אגב, החדר ענק, כאילו יש מקום לסם בקלות להסתובב, ויש גם פינה כזאת שסם יכול לשבת. מעולה, כאילו, לרגנר זה פשוט מרגיש כמו חדר עוד יותר גדול. אז כן, אז רגנר יבלה את שאר היום בלנסות להמשיך ולהבין איך סם בנוי. אוקיי. אם דסטיני כזה באה ומצלצלת ואומרת לאברוס על הכספת, אז היא כזה מצלצלת בפעמון, ואז כאילו מאחוריה נפתח סט מדרגות ורואים את אברוס כזה עולה, וכזה, אה, מה את צריכה? אז אני צריכה כספת שתהיה כאן על הקיר, שתהיה באורך וברוחב האלה, ושתהיה נעלמת לחלוטין, ורק אני אוכל לפתוח אותה. ואתה כמובן, אתה היוצר. אוקיי, אז... אוקיי, חשבת, אז כאילו, מה דעתך על הרעיון הזה? נשים כפתור מתחת לאח, שרק את תוכלי לגעת בו, ואז בעצם החדר של עזרא יהפוך לכספת. ואז בעצם תוכלי לשים, ושאר הזמן זה יראה כחדר של עזרא, ואף אחד לא ידע. מעניין. רעיון נחמד, אהבתי. בכיף. זה קרה. ואז הוא יורד עוד פעם במדרגות. זה נסגר. זה מעלה את השאלה. האם אברוס יכול ליצור במקום הזה כספת שהוא לא יכול לפתוח אותה ואז לפתוח אותה? כן. כנראה ש... אני לא בטוח איך בכלל לפרש את זה. התשובה היא כן. הוא יכול ליצור פרדוקס. אוקיי. Is that good? טוב, אז אחרי שהוא הולך אני שמה שם את הסאנבלייט. אוקיי. פתור, הדלת לא משתנה, פותחת, זה נהיה כספת כזה ענקית כזה, ווש, טק, סוגר, טיק, בום, נו. אך, איזה פטנט נוח. כן. דרך אגב, החדר של עזרא זה כאילו, יש כזה מיטה קטנה וזה, הכל חסין לאש, ואם את מדליקה את האח, האח כאילו מכוונה מחממת את החדר מלמטה, כדי שהוא כאילו יישרף. נייס, יש לו שם מתקן קטן להניח עליו את השריון הקטן שלו? כן. בגלל זה זה מעל האח, זה יעיל. אתה גורם לסטן להרגיש בבית, שם לו את החדר בתוך האח. הוא כזה, it feels like hell. You mean feels like home. Hell, home, what's the difference? אוקיי, אם אני לא טועה, לרגנר יש כבר הצלחה אחת בבדיקה שלו? אני זוכר את זה נכון. אני חושב שיש שניים אפילו, אם אני לא טועה. אני חושב שעשית רק פעם אחת. כן? אוקיי. לגעת פעם אחת הצלחת. אבל אני כן סומך עליך שתספור כמה הצלחות יש. אוקיי, אז אני אנסה לספור החל מפעם הבאה. אז עכשיו, 7 בערב, כמה זמן אתה רוצה להשקיע בזה? כמה זמן יש לנו לפני שאנחנו הולכים לישון? אתם מחליטים. כמה זמן אתה רוצה שיהיה לך? כמה זמן אתם רוצים שיהיה לנו? יש יותר זמן אני אשאר לך דקה. ואז אתה יכול ללכת לישון אם אתה רוצה. 7:30-8 יש ארוחת ערב. מתי קמים? אין פה שעון מעורר, אבל... הגלגל הוא מסתובב, כאילו השמש על מלכת האורבים הוא תמידי, אבל זה, אם את תסתכלי, את תראי שזה במון נייט, זה כאילו בלילה זה הירח מהיר על הכס בצורה מושלמת, ובבוקר זה זה, אז כאילו בערך 8 בבוקר, אפשר אז לדבר על 8 בבוקר לצאת מפה. אוקיי. כן. אז אתם דרך אגב, כל החפצים שאתם... נמצאים ומשאירים פה, ייפלטו בסוף היום. אז אנא השאירו, אנא קחו את החפצים שלכם איתכם. שיט. חשבתי שזה משעשע לעשות דווקא בסוף. זאת אומרת, מבחינת עבר זה לא ממש משנה, פשוט כל מה שהכניסו פנימה ייפלט החוצה. אפשר לאבד משהו. אז כמה זמן רגנר רוצה להשקיע בזה? אוקיי, בוא נגיד אנחנו אמרנו 7:30 ארוחה. ב-8 אנחנו מסיימים, ואז בוא נגיד, כמה זה long rest? 8 שעות של שינה, כן. ועוד שעתיים של עבודה קלה. כן. סבבה, 8 שעות. אנחנו, מתי אנחנו רוצים לצאת לדרך? 8? 10? בוא נגיד 10.
אוקיי? זאת אומרת שיש לך 8 שעות עבודה אתה רוצה? כן, למה לא? אוקיי, 10 זה 8 שעות עבודה. אתה צריך לזכור את החזובן? שנייה, רגע, אם אנחנו רוצים לצאת... כל שעת עבודה מקטינה את הקושי. שחר, תשכח. אוקיי. רגע, רבקש עוד, כנראה יסכימו. הבנתי. נראה לי שזה בסדר. אם נצא בעשר. אני רק רוצה לבדוק משהו. רגע, המשחק כבר עלה או שהוא עדיין לא? כן. עלה, עלה. אני רק אבדה שאני אטיון ל... קטר. בעצם... כן, כן, צריך להיות אטיון. כאילו, כי זה בדיקה של אינטליג'נט. כן, זה טינקר טולס עם אינטליג'נס. אז הוא לוקח שעה לעשות אטיונמנט. לא, רגע, אני רוצה לוודא אם אני לא כבר אטיון. לא, אתה נראה לי הורדת את זה בשביל החרב ולהעביר אותה. כן. יכול מאוד להיות. אז אנחנו סגורים על זה שאנחנו יוצאים ב-10 כדי שאני אתקן לעצמי את הסורסרי פוינטס? אוקיי, אז אני עכשיו אעשה לזה הטיון. אוקיי, אז הלך שעה. נהדר. ועד כמה זמן אתה לוקח? כמה זמן שנשאר? אלעם, כמה זמן נשאר? היה לך עשר, אמרנו, לא, רצת... רגע, אמרנו מ-8 עד 10, זה יש לנו 14 שעות פחות 6 של מנוחה, שזה 8 פחות שעה 7. אוקיי, אז 7 שעות. רול דה צ'ק. אוקיי. רולינג דה צ'ק. רולינג. אני, כמו שאמרתי, התקנתי את הזה של שיר. למה עדיין אין לי את זה באטריביוט? לא אמרנו שנעשה איזה משהו כזה? אתה פשוט צריך להגיע לאינטליג'נס, כן לך מיומנות בטינקר טולס. Fair enough. Oh no! אוקיי. אתה הוצאת 7 ספלסלוטס רמה 2 על אינן סביליטי כמו שעשית פעם קודמת? לא, לא היה לי שום פאקינג ספלסלוט. כי ריפיתי את כולכם. עכשיו, אני צריך שתגלגל לי 1 קוף 3. לא, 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 אל תחכה שנייה, חכה שנייה. אני צריך... את זה. ואת זה... רגע, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. גלגל לי 3 קוף 20. לא, שנייה, אוקיי, דברתי, מההתחלה. גלגל 1 קוף 3. ועכשיו גלגל לי 3 קוף 20. בואו נחלק את זה, אוקיי, אז... נו, נצפתי. זה... אתה מאבד את היכולת לדבר קומן. וזה... ו... זה. אתה מאבד את היכולת. אז מה שאנחנו רואים זה סוג של מונטאז של רגנר ככה מתייעץ ברשימות שלו, מתקל על כאן דברים, רשם על כאן דברים, ואז מנסה לנתק כמה דברים, לראות איך הדברים עוברים, ואז לקראת הסוף יש כזה קפש של ניצוצות, ואתה רואה את סם כזה glitches out a bit. סם? כן. אתה בסדר? נראה לי. בדיקת מערכות? יש אופנוענים קקות בשכונה שלי. בדיקת מערכות, איך אתה רוצה שאני אעשה את זה? אין לך איזה בדיקת מערכות שאתה בודק וראה שכל המערכות עובדות? זה מה שהוא איבד. רגע? שחר, זה מה שהוא איבד, אתה יכול להיות לבדוק מערכות. כל נראה בסדר. אוקיי, מעולה.
אז לצערי לא התקדמתי היום הרבה, נקווה שאולי יום אחר, אולי מחר. אוקיי. דסטיני, את באה איתי לסאונה אחרי האוכל, ניקח גם לנו מסאז' ונביא את השריון שלנו לתיקון? יש חדר מסאז'ים שם, ואבורוס מצביע על איזשהו חדר, על איזשהו קיר ונפתח דלת. ואז הוא חוזר חזרה לדלת שלא ראיתם קודם ונעלם. לא, הוא כאילו יושבים כזה בארוחת ערב, אחד הדלתות, שתי דלתות נפתחות, אבורוס בלבוש כזה קצת יותר יפה, כזה יושב, כזה אוכלים. יש חזיר על האש, יש טרקי, יש מלא מלא ירקות וסלטים ו... פנקקים כקינוח. כן, אתם רואים ככה את סם מרים איזשהו סלק, מסתכל עליו בסכנות, ואז כזה... והאמת היא שאבורוס חוזר מהדלת, כאילו הדלתות עץ שהוא נפתחו לו והדלתות נשארות. הדלתות האלה ספציפיות כן נשארות מהחדר אוכל. אבורוס. כן. הבאת לנו גם דק חיוור, זה היה המנה הכי כיפית, הכי אהובה עליי מהבית. אני חושב שזה בתנור. בתנור, יופי. ורואים איזה מישהו כזה, כאילו, עם כובע, עם אחד מהאלה הקסומים, עם כובע שף כזה. בזמן שאבורוס לבוש, בא עם לבוש מפואר, שירמי בא כזה עם טריינינג ראפס, כדי לגוף סביבה, שזה בגדי אימונים לחלוטין, שזה נוח פשוט לשבת בהם. יופי. הרבה זמן לא יצאתי מהשריון. כן, חשבתי שהמקום הזה יהיה כזה המקום לנוח. המטרה, שכולם ירגישו בנוח ויהיו במקום שנוח וטוב להם. כמובן, אם יש בקשות או שאלות, אני בכיף ישנה. תעשה לי מהסאונה והמבט החלון שאני יכולה להסתכל על החדר של דסטיני לראות אם הגלימה שלך עושה לה משהו או לא. אה כן, דסטיני התפרקה מהשריון, מהציוד, היא עדיין לובשת הכל. כן, מורידה את השריון, את הגלימה, את כל ה... אז אנחנו עושים רגע פלאשבק ללפני ארוחת ערב. כשאת באה, אני מניח דבר ראשון, זאת אומרת, לפי הסדר שאולי את רגילה אליו, זה להוריד את הגלימה. היא לא מתנתקת. אבל לא מפריע לך להוריד את השריון. אוקיי. אני מנסה כזה ללטף את הגלימה, זאת אומרת... את באמת שמעת ממנה מין כזה... את יכולה לרדת ממני למשך הערב? יש ממנה מין כזה... והיא מתנתקת ומתנפנפת קצת ונחה על המיטה שלך, ואז את רואה מין כזה... והיא הופכת לצבע של הסדינים. ועכשיו ממבט מלמעלה, אם לא הייתי יודעת שהיא שם, הייתי יכולה לפספס לה לגמרי. אוקיי, אני אחזור אלייך מאוחר יותר. אל תזוזי. היא תופסת איזשהו, הקצה של הגלימה תופסת איזשהו פולדרן וכזה, מקרב אותו מתחתיה כאילו כמו קרית או דובי. אוקיי, אז אני מגיעה לארוחת ערב בלי הגלימה כבר, ו... אז נראה לי שהגלימה הזאת היא יצור חי, היא הקשיבה לי כשדיברתי עליה. היא ממש נחמדה. אוקיי. יופי. את מרגישה לו בטוחה? מה? את מרגישה לו בטוחה? באיזושהי צורה? תעת מה, יש לי רעיון. יש לך פעמון בחדר, פשוט תצלצלי וזה יפתח דלת לשיר. מצוין, כרגע היא לא... עד עכשיו היא עוד לא התנהגה בצורה עוינת. להיות מחמד זה חשוב. דרך אגב, שיר, העכבר חוזר אלייך כזה מפולפף כזה, כאילו עבר איזה אמבטיה. ויש לו פפיון כזה. את יכולה להישמע שקצת יותר שמן. אתם יכולים בבקשה להביא לו מקום לשבת וגם לאכול? זה לא יפה שהוא לא יאכל איתנו. שיר פונה לאחד המשך.
כן, אז אחד מהם ניגש לקיר ושולף עוד כיסא, והשני מיד מגיע אחריו ושולף כזה מגביע לילדים קטנים, וככה מארגנים את זה ליד השולחן. שיר, את רוצה לאכול לי מחבר על השולחן? לחיית זה מחמד שלי. אתה לא היית אוכל עם הכלבים, אתה יודע שאני גם הייתי אוכלת עם הכלבים שלי, הייתי יושבת על שולחן ואוכלת וזורקת להם פיסות של בשר על צללים. כן, זורקת להם, הם נשארים על הרצפה, הם לא אוכלים מול השולחן. הם קטן, הם גדולים. הם יכולים לתפוס דברים. מה זה משנה? זה עכבר, ממתי עכבר צריך שולחן בשביל לאכול? זה לא עכבר, זה עכברוש, הם יותר גדולים. יופי, ממתי הם צריכים שולחן כדי לאכול? פעם ראית עכבר בטבע אוכל מול שולחן? אנחנו לא בטבע. מה אלה? דבר ראשון, אנחנו לא בטבע. דבר שני, אף פעם לא ראית עכברים מתרוצצים על שולחנות במקומות נטושים? כן, אבל אנחנו לא במקום נטוש, ועכברים זה חיה מה שמעבירה... ובגלל זה הוא יושב על כיסא כמו שצריך, והם דאגו לו לבגדים יפים ולאוכל. שיר, אני לא אוכל עם עכבר מול השולחן. בסדר, נבקש שיביאו לו שולחן אחר קטן. תודה באמת. יכול להיות לשולחן קטן בבקשה? כן, אז עוד כמה מהמשרתים ככה מארגנים לו קידי טייבל קטן בצד. מורדין פשוט הסתכל במבט ביקורתי כלפי הסמל למעלה של The Raven Queen. לא, זה חדר האוכל, חדר האוכל זה חדר צדדי שכאילו נפתח לאולם אחר, שפשוט שולחן ארוך עם המון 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 כיסאות. הבנתי, וכאן אין שום דבר של Raven Queen, אה? לא, יש תמונות פשוט, יש תמונות, אבל יש תמונות של כל האלים. טוב, אז פשוט הסתכל על תמונה של Raven Queen ויעשה. ופשוט להסתכל בהם בשל, רילי. רגנר, לכם אין פייר סלמנדרס בתוך הפורג'י שאתם שומרים בתוך היות מוחמד? אנחנו לא שמים אותם אנחנו לא מושיבים אותם בשולחן האוכל ואוכלים איתם בשולחן, חיות נשארות על הלקפה. זה פייר סלמנדרס, הם ישרפו את השולחן, זה בטח שלא תשים אותם שם, הם גם ימותו. האמת היא שרוב השולחנות שלנו הם בכלל מאבן. כן, אבל הן צריכות חום. אז בכל מקרה זה לא קשור, הן לא אוכלות מול שולחן. הדוגמה שלך לא קשורה, שיר. כן, אבל אתה שם אותה בתוך, אבל אתה שם אותן בתוך הכבשן, ושם זה הכבשן אתה עובד בו. אני לא אוכל אבל מול זה, יש הבדל בין לאכול לבין לעבוד. אף פעם לא אכלת בעבודה, נו. לא, שיר, כשאני עובד, אני עובד, אני לא אוכל. כשיש שעת אוכל, אני אוכל, כשיש שעת עבודה, אני עובד. למרות הכהנים האלה. גם לי. כל כך הרבה בעלי שליט חשיבות עצמית ועמידה בחוקים. נכון, בטוחים שהקוד המוסרי שלהם נעלה על של כל האחרים. את לא פלדינית. את לא רוצה לדבר על קוד מוסרי. את לא רוצה לפתוח את הנושא הזה. את פלדינית בכלל. תראה, אני נותנת כבוד לחיית המחמד שלי. אתה רואה עזרה כאן, אתה רואה אתה יושב על השולחן ואוכל כזה בסכין ומזלג מהצלחת. כן, אני רואה את שרץ הגיהנום הזה כאן. אתה אל תעליב אותו. רגע, מה עם הגלימה שלך? הבאת לה משהו לאכול? לא, אני גם מדמיין את זה שכזה, מסתכלים על עזר לרגע, והוא כזה עומד לצד השולחן ליד דסטיני, ויש לו גם צלחת כזה עם איזשהו סטייק, והוא ככה תוקע בזה את המזלג כזה, אה, מה עם הגלימה שלך? אכלת אותה? לא, אבל אני אקח לה משהו מכאן. הקטע המצחיק שזה כאילו סכין ומזלג מכסף, זה כאילו סכין ומזלג יפים כזה, והוא מזה כזה... הוא מסתדר עם הגודל, הוא למד. האימפ לא מוגדר שיפט שיפטר, כי הוא יכול לשנות צורות. הוא כן, אבל הוא מסתדר ככה. לא, הוא מחזיק סכין מכסף. מה? בסדר. זה לא מפריע לו ספציפית. הוא מפריע לו, אוקיי. כן, אני רואה את השרץ גיהנום הזה, הוא לא מאוד... מחזק את דעתי ונוגע לכל האמורה, עמדה מוסרית. כן. אברוס, אתה יכול, אחרי שנסיים פה את כל העניין במבוך, תבוא איתי לחוזה שלי בשל אופן לעשות קצת אקסטרה עיצוב פנים? שור, בכיף. למה לא? אני לא כזה מעצב גדול, אבל אתה יודע, מנסים.
טוב, יש לי עוד איזה כמה ספרים, יש לי רעיון מעניין למשהו. וכאילו, אתם רואים אותו כזה מתיישב, לוחץ כזה על השולחן, ופשוט הכיסא כזה, זה מתחת נופל, והוא פשוט נופל לתוך הרצפה, וזה נסגר. טוב, הוא היה נחמד כל עוד הוא היה פה, אבל הוא אוהב את הלבד שלו, נכון? כן, הוא בדרך כלל כותב ולומד. דרך אגב, אם הדלת שלו אי פעם סגורה והוא לא עונה לך, את יכולה תמיד להשתגר לתוך החדר? אני לא חושבת שאני באמת יכולה להשתגר, שיר. האמת שלא. תחשבי ממני, אני יכולה. אי אפשר, שיר. לא פה, החדר בטרול סקול. גם שם. אברוס כל הזמן שם את הדבר הזה שמונע להשתגרות משם. כי הזאתי עוקבת אחריו. גארדס אנד וורדס? לא, לא גארדס אנד וורדס, יש את הקסם רמה 4 שאני לא זוכר. זה, אוקיי, כן. פרייבט סקטום. אי אפשר להשתגר פנימה. בסדר, היא לא ניסתה לפני שהתחלת להשתמש בזה, אז היא לא יודעת. זה נכון. וכאילו מדרגות נפתחות וכזה, אם אתם צריכים... פשוט תדפקו על הדלת העצמי בחדר אוכל, והוא הולך. אוקיי. טוב, אני מזמינה עוד סטייק, אחרי שאני מסיימת, ולוקחת את זה איתי לחדר לתת לה גלימה. איזה סטייק? סטייק. יש הרבה סוגים. איזה סטייק? איזה מה אכלת? זה היה לך טעים? כן, אז את רואה ששוב, פחות או זה כבר חצי הדרך לפשוט לנגוס בסטייק והוא כזה את הסוג שהוא אוכל הוא ביקש את זה אקסטרה אקסטרה well done אז אולי קצת פחות done איפה כתבתם את רשימת החיות? רק שאני אבדוק משהו אני לא חושב שיש רשימה כזו נתתי לכם אותה? אני... לא נתתי לכם אותה? רשימ... לא. אני אתקי את זה באקטיב, יש לי את החיה שלי, כאילו. כן, השיר רק שומרת מעקב אחרי... אני שומר מעקב רק אחרי בראש של שיר. לא, מה שאני חושב, אברוס או רגנר ראו כשהם ניסו להבין איך להשמיד את הפיילקטרי. חיות האלה! כן. אוקיי, סליחה, אז בלבלת אותי. שנייה. Apologies. יש לי את הרשימה. טוב, מימי קרסמנסטר... לא, איפה זה כתוב? אני רוצה להסתכל על זה. זה רשום אצלי פה בדף. אין לזה בשום מקום שכתבתם את זה? לא, אנחנו שמחנו על אלון שיכתוב את זה. אלון, תן לו את הדף, הוא רוצה להסתכל עליו. תצלם לי את החלק הזה ושלח לי פרטי. תכתוב במייל. את המחברת. או שתעלה את זה למסמך. אני פשוט אכתוב את זה איפשהו, כן. אני אכתוב את זה בנוטס או מה. אוקיי. עוד משהו קורה בחדר אוכל, או שנעשה קאט לחדר של דסטיני? כי הוא שיר הולכת עם דסטיני, כי אמרה לדסטיני, כי דסטיני אמרה לה שהיא כן תלך איתה למסאז'. אז... סבבה, אז תבוא איתי להאכיל אותו, ואחרי זה נלך. אז... שתיכן נכנסות לחדר של דסטיני ואפשר לראות באמת את השריון על המיטה ואת החרב מושענת בצד וכל שאר הציוד בצד ועל המיטה לשיר בנקודה בת ראשון זה נראה כאילו אחד הסדינים של דסטיני מנסה ללעוס לה את השריון, את המגן היא אומרת לו, פויה, זה שלי, לא לאכול את זה, הבאתי לך משהו אחר. כן, אז באמת, אפשר לראות, כאילו לאחד הסדינים יש פה מלא שיניים חדות, והוא כזה נוגס בקצה של המגן, אבל זה מגן קסום, אז הוא לא מצליח לחדור את זה. אוקיי, אני מרחיקה את השריון מהגלימה, ובמקום זה משיטה לה את הסטייק. אוקיי. כשאת מנסה למשוך את המגן ממנה, היא פשוט נגררת עם המגן וכזה... כשאת מנסה למשוך את ה... להפריד בינה לבין המגן זה פשוט לא מצליח זה חזק מדי גלימה, תעזבי את זה רק באמת כשאת מציעה לה סטייק אז היא עוזבת את זה ותופסת את הסטייק ופשוט זה נעלם לתוך הלוע שלה או אולי צריכה יותר אבל את לא רואה פה את הלקסטון שלך
הלקסון שלי אתה מתכוון. אני הבאתי לה בהלוואה. את אכלת לי את הלקסטון? החוצה. לירוק את זה. גלימה, אני אביא לך עוד סטייק. היא יורקת את האבן? לא. עיקלת אותה? גם כזה. טוב, נו. אני אשיג אחד חדש. רגע, רגע. דסטיני עושה קקי כשהכלבים שלי אכלו איזה משהו חשוב שאתם הוציאו את זה אחר כך. אני לא יודעת, נצטרך לחכות ולראות. טוב. רוצה בינתיים לתת אולי צריך עוד אוכל? אני קוראת לאחד מהמשרתים ובקשת ממנו עוד שני סטייקים. אותו דבר. זה לוקח כמה דקות, אבל הם חוזרים שתי מגשי כסף כאלו עם סטייקים. אוקיי. אז גלימה, את הסטייקים את יכולה לאכול? לא חפצים. אז מה שקורה זה שברגע שמגישים לה את זה, אז כזה עם צד אחד של הגלימה פשוט שמה על סטייק אחד, סתם על סטייק שני, באמת אפשר לראות קצת את הסליים החצי שקוף שבוקע מזה, ופשוט מרימה אותם, נדבקו לקצה הזה, ופשוט... ואז היא נסה לתפוס את הכסף ולאכול גם מזה. לא. טוב, שמחה שהגענו להבנה, לא לאכול חפצים יותר. אני משאירה אותך כאן לבד. רגע, את בטוחה שהיא לא רוצה מסאז'? אני חוששת למטפלים. זה בסדר, הם לא באמת קיימים. הם רוחות קסם. זה רק קסם של אברוס. אוקיי. אני לוקחת אותה איתי. באיזושהי צורה מסוימת? לובשת אותה. אז ברגע שאת פשוט מרימה אותה כדי להתלבש, היא פשוט כמו הגלימה של דוקטור סרנג כזה, שוט, ומסתגר סביבך. אוקיי, טוב, בואי נמשיך. המסאז' אתם פשוט רואים זוג ידיים, כאילו זוג פשוט של ידיים. זה פשוט זוג ידיים מעופף, שנושא לכם כזה מחוות של כזה, תשכבו. כן, דמי לעצמי, אני עושה לי השוט הבא, זה כזה שלוש מיטות של מסאז', רואים את שיר כזה עם אחד הרוחות קסם כזה עובד עליה, ואז רואים את דסני עם אחד הרוחות עובד עליה, ואז רואים את הגלימה פרוסה על השולחן השלישי וכזה... והם לוקחים את הפתק לחוצה. הם לוקחים, כאילו, אתה כאילו מושיט את הפתק למעלה ואתה רואה כזה את קלו כזה טיק, תופס ופשוט נכנס לאף כזה דרך אחד הקירות שפשוט נפתח דלת ונסגרת. חשבת שלקלו אין פה פריבילגיה? טוב, ערן, הוספתי את הפלקטרי ברשימת מטרות. בטרלו? כן. אוקיי. ותחת זה רשימת יצורים. טרלו עדיין עובד? כן. כן, למרות שבאמת עם ה... רגע, מטרות. אני פשוט מחפש את השם שלה, ולא מצאתי. של? כן, אני צריך לתקן גם מה השם שלה, אבל... השם של מי? של הליץ'. ארקטוריה. למה לא פשוט לא הוספת את זה באיזשהו פתק כזה? בפאונדרי. זהו, מה שרציתי להגיד זה שעכשיו עם האורך החדש של פאונדרי זה כל כך הרבה יותר נוח לשמור את זה שם, בעיה היחידה זה שצריך את השרת עובד. מה? לא, כי חיפשתי וראיתי שהנוטס הם לפי הקלנדר, אז הייתי כזה, לא, אני לא רוצה להוסיף קלנדר. הנוטס לפי הקלנדר? יש נוטס, הבנתי, סורי. רגע, יש מקום אחר. כי יש נוטס שהייתי מוסיף לפי הקלנדר, אבל אני מניח שאתם מדברים על אחד אחר. לא. אוקיי.
אוקיי, עוד משהו? בפנים? לא נראה לי. היה משהו ספציפי ששיר רצת לעשות עם זה שירים בסאונה? דרך אגב, שיר, אם את רוצה לשמור שהזה לא יגיע, אז תשאירי אותה בחוץ, והיא יכולה להיכנס לחדר. אוקיי. אני לא יודע, פשוט... שיר מביאה למלו את הפקודה להתחבא על התקרה פה בחדר, ואם היא רואה את הארפד מגיע, פשוט לעוף דרך הדלת לקרוא לנו. אוקיי. שיר את מלודי בחוץ. כן. מלודי, מלודי פשוט... רואה אם הארפד מגיע, ואם הארפד מגיע, היא אפה לתוך האחוזה לקרוא לנו. אבל הדלת סגורה. אם הדלת סגורה, זה בלתי... לא, אני מניח שאברוס לא עושה לוק לפורטל במקרה הזה. I don't know. יש משרת שפעם בקצת לא, זמן. לא, זה רק אתה יכול לעשות לוק לפורטל. רק אני הבנתי. כן, אם אתה עושה לו לוק, הפורטל נעלם. הבנתי. לא, זה אם סוגרים את הדלת, פשוט הוא נעלם. אוקיי, אנחנו מדברים על הפונקציה של לעשות לו לוק. כן, לעשות, לומר שזה דלת שזה בשביל הפלאף, זה משהו אחד. לומר, הפורטל נעלם, זה משהו מכני. הבנתי. לא, הפורטל נשאר. אוקיי. פורטל קיים. הדלת... כל הפורטל קיים, אפשר להיכנס דרך הדלת חופשי. אוקיי. רגע, אבל אם אתה רק מורשים יכולים להיכנס דרך הדלת... תקרא? אני לא ראיתי רק מורשים. אני גם... אם כן פספסתי. לא כל אחד יכול להיכנס ל-personal dimension. באופן עקרוני, כן, אני חושב, רק הדלת בלתי... אמורה להיות בלתי נראית כשהיא סגורה. לא, הדלת, כן, בלתי נראית כשהיא סגורה. Any creature you designated when you cast a spell can enter the... יופי, מלודי יכולה אז להיכנס דרך הפורטל, כל עוד היא יודעת. רגע, יש לה בליינד, יש לה בליינד סייט, אתה יכול להפוך אותו לבלתי נראה. אבל זה סוגר את הפורטל. אל תסגור אותו. לא, אבל שורה רביעית, you and any designated creature you designate when you cast the spell can enter the... אוקיי. אז long as as long as the portal remain open, אז תשאיר אותו פתוח. כן. יאללה, אז ערן, אנחנו יכולים לעשות long rest, זה שמה שקורה באמצע? אוקיי. אז אנחנו רואים את מלודי יוצאת החוצה מהדלת ומרחפת לה ב... אאו. מרחפת לה בחדר בחוץ. והיא, מכיוון שאין לה יותר מדי איפה אחר להיות, היא פשוט נוחתת על, על המזבח הקטן באמצע ומסתכלת מסביב. אני רוצה לראות מה מלודי יכולה לראות מכאן. די הרבה. היא עטלף, היא לא יכולה להתאפס על התקרה פשוט? התקרה גבוהה, זה לא משאיר הרבה נקודות תצפית. אוקיי. תאר את עצמי שאתה רוצה שתסתכל על הדלת, כי זו היציאה היחידה. לא, רק אכפת לה אם הארפד נכנס לתוך החדר. אז זה לא משנה אם מסתכל, כאילו היא תראה את מה שבתוך הדלת בכל מקרה. אז מישהו בכלל נשאר ער, חוץ מרגנר שעובד? שיר, לא יכולה לישון. לא, עושים שזה עובד, כן. אז חוץ מזה? רגע, מה זאת אומרת נשאר ער? אני צריך long rest גם, זה לא שאני עובד במקום long rest. לא, הוא כן, עובד רק 8 שעות, זה למה... אבל אתה תכף עובד עד 3 בלילה. כן. אז כל השאר הולכים לישון. אברוס עושה מדיטציה 4 שעות וסיים. אז כאילו, אברוס עושה רוב הלילה, אברוס כאילו בערך ב-8-9 עושה את המדיטציה עד 1, ואז כל שאר הלילה לומד. כן, אז אנחנו רואים באמת את ה-passing shot על כל החדרים, אנחנו רואים את אברוס כזה, פשוט שם סימניה על הספר וסוגר אותו ומניח אותו בצד, ואז פשוט... מוצא, אני חושב שלא זו ספה נוחה או משטח ולא בכך מיטה שעליה הוא עושה את המדיטציה, ואז המצלמה עוברת דרך הקיר ואנחנו רואים את, את רגנר פשוט כזה מחטט ורושם ופשוט איזה סמטוחה של ניירות סביבו, והוא לוקח חלק כלי מפה, מנסה אותו, מניח, לוקח כלי אחר, ואנחנו עושים passing shot ואנחנו רואים את, את שיר פשוט יושבת על המיטה מול ההדבורד ופשוט קוראת את הספר שלה. הסאונה, מה על המיטה? אוקיי. אז כזה, אנחנו עושים כזה passing shot על החדר של שיר והוא ריק וכזה... ואז למטה אנחנו רואים את, את שיר בסאונה. ואז חזרה... מה דסני עושה עם הגלימה לפני שהולכת לישון?
שואל, תגידי, מה את רוצה להישאר איתי בלילה, או שאת מעדיפה לשכב כאן על השטיח? את מרגישה סוג של חיבוק ממנה, זאת אומרת, זה לא כאילו ניסה לבלוע אותך, זה לא כאילו ניסה לחנוק אותך, וכזה... אוקיי, אני נותנת לך להישאר, אבל תדעי שאם את מנסה לעשות שטויות, אני אקרא לשיר, וזה יהיה הלילה האחרון שאני מרשה לך לישון על המיטה. אז את פשוט מניחה אותה על המיטה, היא קצת מסלסלת סביב עצמה, ואז תופסת את הקצה של הבד קאבר, ואת הקרית שבצד הזה, ופשוט כזה ככה מכילה אותם בתוכה לפני שמפסיקה לזוז. ואז רואים את דסני באמת נשכבת לישון, ואנחנו עושים רגע שוט למעלה, ואנחנו רואים את הסמל של מיסטרה, ואז פשוט יש סדק שעובר, פשוט נוצר סדק שעובר דרכו באלכסון, שובר אותו לשניים, ואז צד אחד פשוט כזה בהבזק של חשיכה הופך ל... במקום סאנברסט, לפשוט כוכב שחור על רקע של עיגול לבן. ואז אנחנו מסתכלים על מלודי, והיא כזה מסתכל מסביב, ואולי קצת מנשנשת איזשהו אגרטל ישן שיהיה שם, ואז אנחנו רואים ערפד קטן, באמת כזה לבוש שכבות, לא משהו יותר מדי מרשים, מסתכל דרך הדלת. מה הפאסיב פרספשן של מלודי? בואו נגלגל להם סטרף, זה נחמד. למה? גלגל למלודי פרספשן, כי כנראה אקטיבלי סרצ'ינג. כן, יש לה גם את זה, אני... אז בכלל. כן, אלט. איפה עוד פי? אהה, לא, זה פרסוויג'ן, רגע. זה! אז אנחנו רק רואים את הערפד מנסה, ככה מסתכל מעבר לדלת, ונראה שמלודי לא כך שמה לב אליו. ואנחנו רואים אותו כזה מתקרב. כולכם כרגע נמצאים רגע במקום אחר. ו... אנחנו רואים אותו פחות או יותר מגיע עד לגעת בה לפני שהיא שמה לב. ואז כשהיא מסתובבת והוא כזה, מה היא עושה? דיסנגייג' אפה לתוך הפורטל. אז כזה, ה! והוא מנסה לתפוס אותה, ורואים אותו כזה מוכזב. אבל אז הוא ניגש לדלת, וכזה... כשאתה מסתכל מצד אחד, לראות שאין מת המשך, ומנסה לפתוח את הדלת ולא מצליח, ואז אנחנו רואים אותו, ואז אנחנו באמת עושים קאט לבפנים כשאני מניח מלודי הולכת למצוא את שיר בסאונה. מה שיר עושה? שיר תצא ותנסה לדבר עם הבחור דרך הדלת. אם הדלת פתוחה... אני צריכה להעיר את כל מי שיש. אם הדלת פתוחה, זה לא מה שאפשר, כל אחד יכול להיכנס? טוב, רק מי שדזיגנטד יכול להיכנס, לא? רשום, every creature designated when you cast the spell. Can do what? Can enter the extra dimensional dwelling as long as the portal remained open. כל עוד הפורטל פתוח, מי שיכול להיכנס, יכול להיכנס. מתי שהטלתי את הכס? אני לא יכול לשנות את זה. מישהו דר שיכול להיכנס. בוא נשתמש בזה כדי לייצג פורטל. אחלה. Send to the back. אוקיי. אוקיי, not that back. אופס. רגע. ירן שם משהו בסוף המפה בטעות. זה עוד בצד שמאל שלנו, זה סוף העולם שמאלה. יש פה כמה טריקים עם איך שהדברים עובדים, אבל בסדר. אז שיר עומד בפורטל ומסתכלת עליו, וכשהדלת נפתחת, אז הוא קצת נרתע לאחור. שיר אומר את מה? כן.
כן, תגיד, אני יכולה לדבר איתך רגע על משהו? על מה? אני אסביר לך. איפה הבוס שלך? מי שיצר אותך? אני לא חושב שאני אמור להגיד לך את זה. אני צריכה לצאת לפגישה, ללכת לפגוש אותו. זה יכול לגרום לך להישאר בחיים. היא רוצה לפגוש אתכם. שיר משקרת דרך. יופי, נפלא. פה ב-10-11 היא יכולה להגיע בכיף. אני חושב שהיא תעדיף אצלה. אוקיי, אז לאיפה אני הולכת? תכווין אותי בבקשה. או שתחכה פה עד מחר ל-10-11 ואז תכווין אותי. אני אלך להגיד לה. אוקיי. מתי אתם יוצאים משם? אתה רוצה שאני אגיד לך את זה פעם שלישית? לא, פעם ראשונה. אמרתי לך פעמיים. לא. כן. אז איך אני לא יודע? זה שאמרתי לך. כי אתה לא מקשיב. 10-11. אוקיי. והוא מתקרב קצת תוך כדי השיחה, ואז הוא כזה מנסה לעבור דרך הדלת, ככה לבדוק אם הדלת... תכנס כן, הוא מנסה פשוט... הרגתי מספיק ערפדים בוגרים, אתה לא תצליח לנצח. זהו, אז הוא כזה מנסה להעביר את היד דרך ונתקע במחסום. או... הרגתי מספיק ערפדים בוגרים, אתה לא תצליח לנצח אם אני עכשיו אתקוק. אז לא לעשות דברים טיפשיים. אני אלך להגיד לה. יופי. ואם לא תעשה בעיות, ואם לא תעשה בעיות, אני גם לא ארוג אותך. הוא יוצא מהחדר. וזה שקר דרך אגב, ערן. לא נראה לי שאכפת לו. יופי, נפלא. בואי. מסית את העבודה. מה שנכנס, אם אני לא יודע, נמחה זרה. אוקיי. את מצלצלת בפעמון ואומרת לעבור את הפורטל ננעל. כן, כן, אני ממש הולכת לעבור. זה הפורטל ננעל. עבור סיניון הזה. עברוס, אנחנו לוקחים את... ארגנתי לנו פגישה עם הבוסית של הערפדים פה, כדי שנוכל לחסל את כולם ביחד בבוקר, אז תתכונן למחר. אוקיי, אני אשלח הודעה לרגנה. תשלימו לונג רסט, מי שיכול. רגנר קם בבוקר ומכתב אף לו מתחת לדלת ונוחת על השולחן. רונלד וויזלי! לא, במקרה הזה המכתב לא מדבר. למרות שזה יכול להיות מצחיק, אבל לא. אוקיי. אז שור, רגנר יפתח את המכתב. שיר פגשה את הפד בלילה שניסה להיכנס. והיא דאגה לפגישה כנראה מחר בבוקר, היום בבוקר, תהיה מוכן. המכתב הזה יכול לעזור לי לפני שהלכתי לישון, אבל לא נורא, אני גם ככה הייתי. אתה בבוקר מכין לחשים, זה עוזר לך. בתחילת יום אתה בוחר לחשים, אז זה בסדר, כי אתה מתפלל בבוקר או כשאתה מתפלל בלילה. יותר רגיל, לרוב האלים הטובים מתפללים בבוקר, אז אני מניח שמורדין זה בבוקר. לא, מורדין שינה צד מאז פעם האחרונה. הוא עבר לצד המרושע, הבנתי. כן. הוא עבר לצד המרושע של הכנת... מורדין, אלה הגמדים הטוב. הבך להיות... שבו אלה הגמדים הרע. כן. הוא רואה כמה כולם מושחתים בכל אותו... לא, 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 הוא הפך צד לגמרי, הוא עכשיו... אלה הענקים הרע. הוא די גדול, אם אני זוכר, הוא לא גמד. הוא רק יצר אותם. כן, כי אישיות הוא ענק. הוא לא, מה זה אישיות הוא ענק? הוא יצר את הגמדים בדמותו. רק מוקטנים. רק קטן. קומפקטי. מורדינים קטנים, זה מה שהגמדים. נו, המורדינים הקטנים. אני מאמין שהאבטר שלו הוא בצורה של גמד, יכול להיות שהוא גמד יותר גדול מהגמדים האחים, אבל אפילו באותו גודל, לא בטוח. לא, לדעתי זה בגדול יותר. יש תמונות שתמיד מראים איך נראים, זה של מורדין זה תמיד חדר די גדול. כן, מורדין תמיד מתואר כיצור ענק. כן. עם פטיש.
fair enough. אז רגע, אז אני אבדה שכל הכסמי ומפייר סלייר שלי מוכנים. גם כמובן דסטיני מקבלת את המכתב. כן, בבוקר שאומר לכם, אוקיי, אז לא להרוג את ההרפת שמרקח אותנו, אותו נהרוג אחר כך, אנחנו כל כך רוצים להגיע לוומפייר דן לחסל את כולם ביחד. אנחנו רוצים להגיע לסבא ומפייר, הבנתי. כן. אוקיי. אמרו שהבוסית שלהם רוצה לדבר איתנו, אז בוא נדבר איתה קצת, נעביל אותה לפול סנס אוף סקיוריטי ואז נחסל. יופי. אם יש מה שאתם רוצים להשאיר, המקום הזה נשאר 24 שעות, כלומר עד מחר בחמש, כאילו עד היום בחמש, המקום הזה זה נשאר. Your choice. אוקיי. רגע, אני רק רוצה לבדק כמה דברים עם בגלל הקסמים שלי. אה, אברוס. אתה יכול טיפה להוסיף לי אזור מיואר בפורסום? האמת ששכחתי גם אזור לכלבים שלך. כן, אבל זה קשה להביא אותם לפה, אנחנו צריכים ללכת לשדות ולהביא אותם, כי כשאני משך אותם משם לפה, למישורים אחרים הם באים רק זמנית ורק עם פקודת צייד, ולא מקשיבים לשאר הפקודות. הייתי באמת, טוב, בסדר, אני אראה. אתה יודע מה? תכין מתישהו את הזה שלך, את הלחה שמאפשר לך לעבור במנמדים שיש לך קוסמים, ואז נלך לשם ונביא אותם איתנו לפה. סבב. ואז הם יישאר... אבל אז זה גם יהיה בעייתי. הם לא ישרדו פה טוב. אז לא נורא. את הדון אמרו שאתם מכינים, נכון? לי יש דון, כן. יופי, וגם לשיר נראה לי, לא? לא, לשיר יש סיקן אינגרדיאנט. ושיר לא מכינה לחשים, לשיר זה תקוע. אוקיי, יש לי לחש דון, נכון? זה לא רמה 4? 5. יפל הדין. 5. לא, הפלדין שלי לא מגיע ללבל הזה. אין לי לחשים ברמה הזאת. אז שאני אכן גם דון? אתה שלך. בחירה שלך. כן, בחירה שלך, העיקר, את הקליריק שאין לו את זה ואת זה ואת זה. או, לא, אבל זה בחירה שלך. תקשיב. דיילייט, רן, מה הכרזנו עם זה? שזה כן סאנלייט או לא סאנלייט? זה לא סאנלייט, נכון? זה לא. אז אם יש לך קסם אחר שיכול לעשות קסם של אור יום חזק, זה יהיה טוב. מה זה קסם אחר? סאנבין, לדעתי, זה אור יום. רגע, בוא נבדוק. וזה התקפה, ככה שאתה תהיה חזק בזה. סאנבין, רגע. נכון, החרב הייתה אמורה לחדש את הצ'ארג' שלה. עכשיו? כמעט שכחתי. אוקיי, אני יכול לעשות רדי לסאנבין. ראי, הסנבים זה... בוא נסמן את זה בכל מקרה, כי כן היה כאלה. זה רמה 6. זה קסמים מרמה 5 ומעלה, הם היחידים שעושים סאנלייט. כבר עדיף לקחת דיילייט, לא במקום סאנבים. דיילייט לא סאנלייט. עדיף לקחת, התכוונתי דון, כבר נראה במקום סאנבים. לא, סאנבים הוא גם... סאנבים הוא מודיעים. יכול להזיז אותו. סאנבים, אתה יכול להתקוע... נראה לי זה אתה תוקף עם זה, לא? זה כאילו התקפה פשוט לדקה. כן, זה התקפה ממש חזקה. כן, זה 6D8 רדיאנט ובליינד. ואני די בטוח שזה גם באזור ולא על מטרה אחת, אז זה... זה... בסדר, דונט זה גם על אזור. כן, אבל זה בסופטור, יותר קל לתת ממנו. הדון אני עושה בעיקר כדי כאילו לדאוג שהם לא יתחדשו. הנזק של האור זה יעזור גם. סאנבים זה קרן ש... בעובי 5 פוט ו-60 פוט אורך, וכל יצור שבקרן הזאת חוטף 6D8 פלוס בליינד. יש לך לייזר. כן, זה כאילו יש לך... I'm a fire in my laser. כן, יש לך sunlight laser. מאוד נחמד. כן. זה concentration ל-1 minute. ואפשר לעשות את זה כל פעם. For the duration, a mote of brilliant radiance shine in your head. It shed bright light. רגע, בוא נראה. נרוק את זה לצ'אט גם. כאילו, אם נצליח לשים אותם באיזשהו אזור, אדון יהיה מדהים, אבל הבעיה שהם כל הזמן זזים מהאדון, אז זה קצת, זה לא הקסם הכי יעיל נגדם. מקסימום אפשר להכין להם מיקרוגל, אם נצליח לתפוס אותם טוב. כן, בהנחה והם לא יכולים להשתגר. אפשר לעשות מיקרוגל. זה לא מה שחשבתי שזה יעשה, אבל זה מעניין.
זה קסם חזק. לא, זה קסם חזק, אני רוצה רגע להבין. For the duration, a mort of brilliant radiance shines in your hand. It sheds bright light 30 feet for an additional. לא, אתה עושה את זה פעם אחת וזהו, ואז במשך דקה פשוט יש לך עדיין אור ביד, אבל זה לא עושה נזק כל פעם. אתה יכול לעשות, אתה יכול להפעיל את זה כל, לדעתי אתה יכול להפעיל את זה כל. לא כתוב על זה. לא, you can create a new line of radiance as your action on any turn until your spell ends. כן, כן, כן. צודק. אוקיי, אז למשך דקה אתה יכול לעשות 6d8 כל פעם בקו. כל טוב, כל פעם. כן, ולאנדד יש דיסאדוונטג' על ההצלה. וגם אם מצליחים, זה חצי נזק של רדיאנט, שזה מדהים נגד אנדד. אוקיי, זה יהיה אבל במקום היל. תקשיב, זה בגדול. יש לזה, אותם אתה רק כמו סיקן אין רדיאנט סודון, אז אתה יכול להחליט גם אותה, לא סיקן, ספירט גרדיאן סודון. לא, אבל אני אומר, אם לוקח את זה, אז אני לא יכול לקחת היל, כי זה קסם רמה 6. אם אתה משתמש בזה. לא, כן, אם אני משתמש בזה. אוקיי. אז השאלה, לדעתנו זה יהיה יותר יעיל מפלוס 70 חיים? כאילו, בתקווה שאירן לא יגלגל אלינו מלא קריטים, כן. אני? קריטים? מה פתאום? I have no idea what you mean. שום דרקון לא הצליח לפגוע בנו עם קריטים פעם אחרונה. אוקיי, אבל דון גם עושה דיסאדוונטג' ופשוט לא עושה את כל הנזק הזה. אבל הוא בסוף התור. וממנו אפשר לברוח. זה, אתה פשוט מופציץ אותם כל פאקינג. אוקיי. זה פשוט קיבלת נשק שהוא לייזר. ואתה בתור רגנר פולץ אור שמש. אוקיי, בסדר גמור, אז אני עושה אנרדי להיל. מקווה שאתם יודעים. I hope you know what you're doing. I do hope so. Okay. מקסימום נצטרך להשתמש ברביליפיי שבבור. מקסימום כולנו נמות מוות שוראים. לא, יש לי עדיין את ה-contingency, אז... Contingency. אתה יודע מה מצחיק? להטיל death ward ואז contingency death ward after death ward activates. אין שום בעיה שאני רואה באמת לעשות את זה. אפילו את הלחש ריפוי חזק after death ward activates. גם? לא ירדתי לאחד, ירדתי ל-54 בכלל. Do it! כרגע זה מחזיר לי 5 קוף 8, 4 או 5. יש לי, אם אני נופל F. אוקיי. יש לי עכשיו גם דון וגם זה, מסתבר שהיה לי קומיון ברדי משום מה. כדי לשאול על הקומות, אבל כבר מצאנו את הקומה. נכון, דסטיני. נו. אלך תזמן תשאלי את שער בנוגע לפתוח את הדלת של הקסם. תשאלי את שער בנוגע לשער. לדלת של הקסם של הוורוס, נו. כי אלת הקסם הייתה גם והכל. אני יודעת איך לפתוח. דלת של הקסם של אברוס? הכסף הצללים. דרך אגב, כל זה קורה בתוך ה... כן, כן. יאללה, מוכנים? כן, כן. ריינו, רוצית את הטבעת שילדים? את מה? את הטבעת שילדים? כן, אני רוצה את הטבעת שילדים. כך. עדיין יש בשילדים? רציתי רק אחד. ולא מילית אותו חזרה? את מחזירה לי למיכל לא מלא? שילד. Be kind, rewind. תודה אלה, תודה אירן. יופי, אז אני מאפשר לעשות את זה בלילה הקודם. טוב, אז אני אעשה טיונד לזה במקום לנזר הבריאה. כשאני אומר נזר הבריאה, אני מתכוון... ואני מזכיר שוב, ואני נזכרה שוב לא להרוג את הערפד הקטן. שמדריך אותנו. If you insist. אנחנו נהרוג אותו אחר כך, זה בסדר. Very well. אז אנחנו לוקחים עוד שעה ואני עושה attunement ל-ring of spell storing, apparently. Tune! בום! רגע, אני צריך לבדוק משהו.
מוזר, משום מה... משום מה, הדבנד... הדבנד עינק. וזה אנט. אוקיי. לטס גו. כזה... רגע נעים השריון, מוכנץ', קסמים של אור ועוד אור. רגע, הבאתי לעצמי כמות לא נכונה של נקודות. כי הנחתי מלא מלא זמן הבאתם לי בגלל העבודה של רגנר, אז אני יכול, אני אמור להיות לי יותר. אוקיי. כן, אני חושב שיהיה לכם משהו כמו לשיר, יש איזה 12-13 מנוחות קצרות? לא, כן, בערך משהו כזה, אני אגיד. לא, האמת אני ספרתי כבר מהזמן אחרי שגרף, את הזמן בשעון אחרי שסיימנו לגרוף את הזהב. אז ספרתי 17 שעות סך הכל. אני יכול לקחת פחות אם אתה אומר? לא, לגרוף את הזהב אני לא מחשיב, אבל תכלס כל מה שעשיתי מאז לא באמת היה משהו מאומץ, אפשר להגיד שכן. ואת עשיתם טיול קטן בתוך האחוזה. עשינו גם מסאז' בתוך האחוזה וסאונה. כן. יופי. אז אתה... אתה... ב... אתה רוצה שאני אגלגל... לא, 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 אני... פלוס 13 DC 10? לא, אני פשוט עשיתי רגע חשבון על זה ש... אתה עושה... אני אמרתי את זה, לא נכון. אתה עושה שורט רסט כדי לחדש ספל פוינטס מהוורלוק, ואז ממיר את זה לסורסרי פוינטס ומלא את זה. הבנתי. רגע, נכון, זה לא נכון החישוב שלי, רגע. כי שכחתי שהספלסלוט שווים פחות. בהמרה לסורסרי פוינטס. אבל כן, עכשיו זה צריך להיות קונסייב מול 13. מול 10 זה אמור להיות, ויש לי פלוס 13 עם... לא. DC הראשון הוא 10, היא עכשיו עשתה מנוחה ארוכה. נהיה לקודם, דיסי ראשון 10, אחרי זה 15, אחרי זה 20, נכון, יש לה מנוחה ארוכה. אז אין לה... כאילו, אתה רוצה שאני אגלגל את זה? שנייה. נו. קון, סייבינג טרו. זה לא לישון. בסדר. זה פיזית לא יכול לרדת מתחת למה שנדרש, אז... אחד בקובייה זה לא נמוך מספיק, אז... אני בטוח שכמו ששיר, שכמו שאברוס יודע, הוא סידר שהחדר של שיר יהיה מספיק קרוב לחדר של דסטיני כדי שהיא תקבל את האורה. או ששיר פשוט הולכת לקראת הבוקר לשבת ליד המיטה של דסטיני. יכולה ללכת ליד זה של דסטיני. איפה שיר? אני לא רואה אותה בלמפה עכשיו. היא תמצא מספיק מקום לישון. מה עשית, אירן? לא עשיתי כלום, שיר אין מה לאורך. העלמת אותה. What have you done? העלמת אותה. היא הייתה פה. הנה. אירן מוחק לי את הטוקן. אני לא מוחק שום טוקן, אתה עולה משחק עם דברים. כן. אוקיי. זה המספר הנכון. אוקיי, למה זה מתבלגן לי? זה when hovered, when hovered, when hovered. Update. ו-save as default. כן, לשיר ירד ה-max HP ל-99. חשבתי שזה רק שהיא נחה. לא, זה no matter what, reduce max HP by exhaustion plus days without sleep, שזה כרגע אחד. רגע, אני רוצה לסדר עוד משהו. וזה גם על 50% וגם זה על 50%. Update ו-save defaults. אוקיי.
אתם בסביבות קצת אחרי 10, בואו נקדם איזה כמה דקות קדימה. קצת אחרי 10 אתם יוצאים החוצה מהשער ואתם רואים את הרפד ששירת הקודם. הוא יושב ליד המזבח במרכז החדר והוא ככה סגור בעצמו, הוא יושב ככה עם הברכיים מקופלות, מחזיק אותם, וכי הוא יושב בתוך סוג של בועה כזאת של אנרגיה, פשוט כזה נראה כאילו היא מגיעה פחות או קצת מעל הראש שלו ויורדת מכסה עד הרצפה כך שהוא לא יוכל לזוז יותר מדי. ואתם רואים את טרקטוריה נשענת על הבועה הזאת, לשם שינוי עומד על הרצפה עדיין בבגדים המרופטים שלה, אם אתם צריכים תמונה תגידו לי. והיא ככה מסתכלת בעיקר על אברוס ואומרת, טריק נחמד, אהבתי מה שעשית בו, זה בהחלט מעצבן. אז ראיתי שהחבר שכזה פה מחכה לכם, אז אני מקווה שתהנו ביחד. והיא מרימה את היד שלה מהשדה אנרגיה וסוג של נותנת לו תפיחה חזקה מאוד על השכם, והוא מתחיל להתעוות, ואפשר לראות פשוט האור שלו מתבקע, דברים יוצאים ממנו, זה נראה כאילו עץ מנסה לגדול מבפנוכו. ובזמן שזה קורה היא ככה מסתכלת עליכם ביי ביי, והיא מרימה את היד שמאל שלה, יש לה טבעת שנראה כאילו יוצאים ממנה שתי קרניים שמתעכלות חזרה לתוך האור שלה ונכנסות פנימה, והיא כזה סוג של מעבירה אליה ששוף ופוף נעלמת. לאט לאט אתם רואים ככה את הרפד הזה מתחיל ככה לגדול ולהתפרק ולהתבקע, עד שבמקומו עומד הבחורצ'יק הנחמד הזה, פשוט חרק עצום. יש לי פה את הזה שלו? זה יעבוד? לא. תמונה. לא רוצה. מה שנראה כמו איזה חיפושית ענקית עם גוף עצום, ראש שקצת בולט קדימה, גם המלטעות שלה, גם האצבעות, גם הרגליים, הכל רק שני תפרים גדולים וחזקים, אבל ברגע שהוא מגיע לגודל הזה זה לא מפסיק, נראה כאילו האור שלו מתקשה ומגדל קליפת עץ, והוא כולו כזה נהיה קצת יותר ירוק וקצת יותר דוחה וקצת יותר גדול, והוא פשוט פוער אליכם את הפה ומשפריץ רוק לכל כיוון. ופה אנחנו נעצור להיום. אברוס זה אחד מהדברים שיכול להשמיד את הפלקטורי. אני יודע, אני כזה, למה היא מקלה לנו על החיים? תפסו אותו חי! Unless it's a trap. אני אראה פולימורף, וגם אם נתפוס אותו חי ברגע שהוא יהיה משהו, זה לא באמת יהיה החומר הנכון. זה יכול לחסוך עבודה. תטילו עליו פולימורף ליונה, ואז תעשו עליו אנימל מסנג'ר ושלחו אותו לצ'ולט. איפשהו בים הוא יחזור לעצמו. לא, אנחנו צריכים אותו חי. היא אמרה, אני יכולה למצוא אותך בכל מקום בממד הזה. כן, בניתי ממד חדש שהיא לא תמצא אותי. שמע, הטריקים האלו, רגע, הטריקים האלו עובדים, הם פשוט מעצבנים אותה יותר. אני באתי לרצות לך בצ'אט שם, בוויספר, סאטל בנישמנט, אבל לא הספקתי לכתוב את זה בזמן. זה בסדר, נעשה את זה בפעם הבאה. אבל זה דרך, הפעם הבאה שאנחנו שהיא מגיעה ושהיא רואה אותה, שפשוט עושה סאטל בנישמנט עליה. אוקיי. טוב. אם זה יצליח או לא, זה עניין אחר. זה היה כיף, תודה רבה ששימחתם לי את היום. כיף, תודה לך, זה היה אחלה של משחק. אני מאוד מקווה שנמשיך את הפתקאות דסטיני והגלימה החדשה שלה. אלא אם כן תרצה להעביר אותה למישהו אחר. לא, זה חיית מחמד, זה... מחמד, אתה לא מבטא. It requires attunement. רגע, זה אחד מהסימביוטיק אייטמס?
לא, זה משהו אחר שמצאתי ונחמד. מה זה, הומבו? כן, רק לא שלי. חשבתי שזה חמוד, אז שמרתי זה. אתה אומר, הבנתי. מי רוצה גלימה? דרמטית ויפה. מאוד דרמטית. I have too much items that need the attunement. ושיש חפצים מקוללים שלוקחים attunement, אין לה באמת יכולת לקחת הרבה אחרים. עקרונית גם לדסטיני שחד עכשיו. היי פייב! ארס גודלי סורדס טים. achievement unlocked. A cursed item. Yeah. No. מה? Cursed item by the gods. זהו, שזה מאוד, זה שם המעניין. אם זה משהו שאלים נתנו לכם, או ביקשו שתביאו, והם צריכים, וזה קדוש להם, is it a cursed item? תקשיב. על פי מה שאני כתבתי ואני מקווה שאתה מתייחס אליו, זה חפץ שמלכת הרום מחפשת כנשק נגד אורקוס, כי זה הגיע מקאט של הרפדים שמאמינה בשמש בתור אל ההרס והאובדן, כי השמש משמידה אותם. אז זה כן קרסט, אבל זה קרסט נגד אנדד. טוב, נסגור את השידור להיום. כן? משהו? לא, רק רציתי להגיד שאם זה נגד אנדד זה לא באמת קרס, זה כמו שתגיד, יש לי חרב שעושה פלוס 2 נגד... לא, זה חרב מקוללת שבנויה להילחם נגד אנדד. זהו, הקטע הוא... כן, זה לא באמת קרס. הקטע הוא זה שאלו חפצים שהאלים לא רוצים שתיפטרו מהם. כי אלים מסיימים לא רוצים שניפטר. כן. המון קרב בין... תקשיב, זה כמו שאם תיקח את... חפצים של אל הקללות הם כנראה יהיו מקוללים, אבל זה חפצים קדושים, לא זמנית. מה זה אל הקללות? אני לא יודע, הולכים לגלות. אנחנו עוד נגלה את זה. לא, לא, 100% יש כזה בפורגוטן ריאלמס איפשהו, ואני בטוח שיואל יודע אפילו מי זה. אוקיי, לילה טוב, נתראה הפעם הבאה. ביי.